היום תכף אנחנו נשמע את אלי ביטן, חבר הסניף, שספר לנו קצת על החברה החרדית, וגם בעניין של להבין אותה, ולהבין טיפה יותר על מי מדובר, חברה שבעצם בדרך כלל היא מין ריבוע כזה, שאף אחד לא יודע עליו יותר מדי, חוץ מהרבה מאוד סטיגמות והשלכות שיש לנו עליה. אז בניסיון קודם כל להבין אותה יותר, ואולי גם לחשוב על מה התפקיד שלנו כאנשי שמאל ביחס אליה. אני רוצה לדבר קצת על החברה החרדית, אבל מקווה שלא תצא אידיליה יותר מדי. מקווה שאחרי הערב הזה נכיר את החברה החרדית יותר טוב, מה שעובר עליה יותר טוב. אולי תאהבו אותה קצת יותר, אולי לא תאהבו אותה כמו שאני אוהב אותה, אבל תאהבו אותה קצת יותר. אני בטוח, כמו שנועה אמרה, שלכולכם יש ידיעות על החברה החרדית. חלק זה סטריאוטיפים, חלק דברים נכונים, אז אולי זה לא ישתלב עם מה שאני אומר, אז אני אעשה עצירות לשאלות ואני אשתדל גם מה שאתם יודעים לראות את זה בתוך התמונה הגדולה, ואני מקווה שיהיה אחלה. אז ככה, החברה החרדית למעשה זה סיפור הצלחה של קהילה, סיפור הצלחה מטורף, היסטרי אפשר להגיד. זו קהילה לא אידיאולוגית, קהילה בתוך החרדיות יש המון המון גוונים והמון המון דעות. מה שמשותף לכל החרדים, להבדיל מאורתודוקסים נגיד, שזה יהודים דתיים, החרדים הם פחות מחצי מהאורתודוקסים, אולי קצת יותר מחצי, אבל הם בוודאי לא כל היהודים הדתיים או שומרי המצוות, יש את הדתיים לאומיים, הציונות הדתית, יש עוד זרמים של יהודים דתיים, החרדים זה קבוצה אחת, שמה שמאחד אותה זה התפיסה הזאת שכולנו חרדים וכולנו פועלים ככוח אחד בשביל לשמר את האוטונומיה שלנו. שנות ה-50 וה-60 של החברה החרדית בישראל, ובדרך כלל כשאנחנו מדברים על חרדים, אנחנו מדברים על החרדים בישראל. כי החרדים בארצות הברית או באירופה מאוד מאוד שונים. הם לא בנויים על אותה התבדלות מיהודים אחרים, כמו שבנויה הקהילה היהודית החרדית בארץ. אבל הקהילה החרדית בישראל באמת בשנות ה-50 וה-60, זה היה השנים הכי קשות שלה. קודם כל כמובן שהיה את הטראומה ממלחמת העולם השנייה, היה את כל הגל היציאה השני מהדת, שהיה לפני מלחמת העולם השנייה ונמשך גם אחריה, בעיקר לתנועות הסוציאליסטיות, גם למחתרות, יציאה שהקטה אותה קשה מאוד ועשתה בטראומה. מפאי גם של שנות ה-50 וה-60, כמה שיאיר לפיד שונא חרדים, זה היה רמה אחרת לגמרי, ראשי מפאי מאוד התבטאו, אנחנו הולכים להעלים את הדבר הזה, כמה רחובות בבני ברק ושכונה אחת מאה שערים בירושלים, אנחנו נעלים את כל הדבר הזה. ילד חרדי, כל ילד חרדי מכיר את כל הציטוטים האלה טוב מאוד, חי עליהם בכל עיתון חרדי לילדים או למבוגרים, בכל סוף שבוע אתם יכולים לראות את הציטוטים האלה חוזרים, זה חלק מאוד משמעותי מהנרטיב החרדי, שהחילונים באמת באמת רוצים להעלים אותנו, ולכן אנחנו צריכים להיות מגובשים נגדם. וגם ההתארגנות הפוליטית לא הייתה כמו שצריך בשנות ה-50 וה-60, החרדים אחרי כמה שנים ספורות בקואליציה של בן גוריון בקואליציה הראשונה, יצאו מהממשלה ונשארו מחוץ לממשלה קרוב ל-30 שנה עד שבגין הגיע, קהילה שבורה, מרוסקת שמנסה לאסוף את השברים, ולא בדיוק רואה איך היא מצליחה להתמודד מול החילונים שמאיימים להעלים אותם ולהעלים בעיני החרדים הכל נתפס תמיד הרבה יותר דרמטי, זה דבר שתדעו. כל דבר שקורה, תהליך פוליטי שהוא בכל חברה קורה, אצל החרדים זה ישר חוזרים לתנ"ך, חוזרים להיסטוריה היהודית, שמלאה כמובן בפרעו ובאמן ובהיטלר, השם ישמור, וכמובן שכל מי שמאיים את האיום הכי קטן, מיד מיד האסוציאציה ברורה מאוד. לקראת אמצע שנות ה-70 חלו כמה שינויים, קודם כל דור ההנהגה הוותיק התחלף, כבר לא היה, אותם מנהיגים של החרדים כבר לא היה בין החיים, מועצת גדולי התורה של אגודת ישראל, ככה כבר הייתה הדור השני שלה, התחילו לצמוח הנהגות פוליטיות חדשות, חריפות יותר, ברורות, שהתחילו לדבר בשפה חרדית, כבר לא בשפה יהודית, כבר לא בשפה דתית, יותר שפה חרדית פנים-מגזרית, זה דבר אחד, המנהיגים שקמו. דבר שני, ההתארגנויות הפוליטיות שהתחילו מאמצע שנות ה-70 עד אמצע שנות ה-80 שינו את המערך הפוליטי החרדי, מפלגות החרדיות כבר לא מה שהיו, אם הייתה פעם מפלגה של אגודת ישראל שהייתה בסיעה גדולה שנקרא פועלי אגודת ישראל, שהייתה אפילו יותר חזקה מאגודת ישראל,
סיעה של סוציאליסטים חרדים, שבסופו של דבר גמרה כבורגנות חרדית בעלת הון, כמו קבוצות סוציאליסטיות אחרות. ואז באמת התחלפו אגודת ישראל, פועלי אגודת ישראל, התחלפו בדגל התורה, בשס, בסיעה המרכזית מול שלומי אמונים, המפלגות התחלפו, וגם היה גידול מספרי. סוף כל סוף, זה לא קבוצה קטנה של חרדים בבני ברק ובירושלים, החרדים לאט לאט מתפרסים, שנות ה-70 מתחילה תנועת החזרה בתשובה, ושמתגברת מאוד בשנות ה-80, בוא נגיד שבסופו של דבר שנות ה-80 הם אלה שהפכו את החרדים לקבוצה גדולה ומשפיעה, וגם לצד כל זה, אם ההישג היחיד שהיה לחרדים עד שנות ה-70 זה היה מערכת החינוך החרדית הנפרדת, החל מ-77 הם נכנסים לממשלה, מקבלים כסף, מקבלים תקציבים, ואז הם יכולים לבנות את כל המוסדות של החרדים וממילא לצבור כוח כקבוצה פוליטית בתוך ישראל. הם היו בממשלה עד 52, ואז הם יצאו, בגדול הם יצאו בגלל איזשהו משבר שבת, אבל החרדים עזבו את ממשלת בן גוריון כשהם הבינו שהדתיים לאומיים ניצחו בקרב על הדת. תבינו שבשנות ה-70 החרדים מסתכלים על כל הרבנות וכל חוקי הדת וכל מוסדות הדת בישראל וכולם בידיים של הציונות הדתית. חרדים, אם הם רוצים עבודה בתחום הדת, הם יכולים למצוא את זה רק בשוק הפרטי החרדי, בעוד שמה שנקרא אז המפדל שולטת בכל הדת, כל חוקי הכפייה הדתית המוכרים לכם אגב, כולם עד האחרון שבהם חוקקו על ידי הציונות הדתית, החרדים לא עסקו בכפייה דתית, כשהם החליפו את הציונים הדתיים בתוך אותם מוסדות, בתוך הרבנות, כמפלגה דתית דומיננטית, אז הם קצת החליפו את התפקיד שלהם, אבל שום דבר ביחס של החרדיות לנושא דת במדינה, ונגיע לזה, לא דומה ליחס של הציונות הדתית, שהיא מאמינה כערך שמדינת ישראל צריכה להיות מדינה יהודית, ולכן החוקים שלה צריכים להיות יהודים. בשביל החרדים, מדינת ישראל היא ועד בית. מסתדרים עם הוועד בית, אבל אף אחד רוצה שהוועד הבית יהיה לו תפקיד רוחני. משלמים, לוקחים, ככה החרדים רואים את זה. ואז החרדים באמת מאמצע שנות ה-70 גדלים וגדלים והופכים להיות יותר ויותר חזקים, עד ממש באיזשהו מדרה, איזשהו גרף עולה, עד אפילו הממשלה האחרונה שנחשבת הממשלה שבה החרדים היו הכי חזקים אי פעם, שר חרדי אשכנזי ראשון, מאז שנות ה-50, מאז תחילת שנות ה-50, אחרי 60 שנה, שר בכיר בממשלה, אריה דרעי, המפלגות החרדיות ממש מנהלות את המדינה, אבל בעיני החרדים עצמם הם עדיין מיעוט ומיעוט נרדף. הם לא תופסים את עצמם כמי שמנהלים את מדינת ישראל. להפך, הם תופסים את עצמם כמיעוט מובחן בתוך מדינת ישראל שעדיין מאוים מהחילונים. וכל פוליטיקאי כמו יאיר לפיד או תומי לפיד או יוסי שריד בעבר, שבא ותוקף את החרדים ומסמן אותם, רק מחזק את התחושה של הלכידות ואת התחושה שאם אנחנו החרדים לא נדאג לעצמנו, אנחנו נמצא את עצמנו בים. ולא בחוף הנפרד של הים. אז זה בגדול הסיפורה של החברה החרדית, איך שהיא הגיעה למצב שהיא נמצאת היום, אבל בואו לפני שאנחנו יורדים קצת לפוליטיקה ולכלכלה החרדית, ולשאלות אפילו של שיתוף פעולה והמשבר שעובר על החברה החרדית בימים האלה, בשנים האחרונות, בואו קצת נדבר במספרים. בדרך כלל שאני מרצה בפני חילונים על החברה החרדית, השאלה הראשונה זה כמה חרדים יש. אני אוהב להגזים במספרים ולראות את האימה מתפשטת על פני אנשים, בדרך כלל היותר גדולים. אז כן, לפי הערכות הכי מגזימות, החרדים, בוא נגיד ככה, הפוליטיקאים החרדים אומרים, הם מיליון איש בישראל, כמובן שלא מיליון איש, בין 700,000 ל-800,000. כוחם האלקטורלי הוא כן סביב המיליון איש. זאת אומרת, אנשים שעלולים או הצביעו בעבר, או שקלו להצביע למפלגות החרדיות, זה כן סביב המיליון איש היום, או שגדלו בבתים שהצביעו למפלגות החרדיות, ככוח אלקטורלי הם באמת חולשים על מיליון איש, אבל כקבוצה מובחנת של חרדים, זה בין 700 ל-800 אלף איש. במה הם חרדים? אז צריך להגיד דבר מאוד ברור, חרדים זה הפרדה מוחלטת, זה זרמי חינוך נפרדים לגמרי שיש בהם אך ורק חרדים, זה ברוב המקרים 80% מהחרדים, זה ערים נפרדות, החרדים גרים בערים נפרדות, הגדולה שבהם זה בירת החרדים בני ברק, אחרי ירושלים, בית שמש, אלעד, ביתר עילית ומודיעין עילית, שזה שתי התנחלויות חרדיות שהחרדים שגרים בהם אפילו לא יודעים שהם מתנחלים, יש עוד התנחלות קטנה עמנואל, אני אגיע לעניין הזה. הם לא יודעים שהם מתנחלים, הם חרדים
החרדים שגרים בביתר עילית, הם לא תופסים את עצמם כמתנחלים, יכולים לדבר באיבה על המתנחלים, בעוד שזה שתי ההתנחלויות הכי גדולות, זה מודיעין עילית וביתר עילית, אבל כמו שאמר פעם ראש עיריית מודיעין עילית, אותנו אפשר לפנות בלילה אחד. רק תנו לנו דירות בבני ברק או ליד בני ברק, ובאמת זה דבר שהוא מאוד מאוד פשוט וברור לכל חרדי. גרים בריכוזים חרדיים, תחשבו על ילד חרדי שנולד, וכל מי שהוא רואה סביבו זה רק חרדים, המוכר במכולת הוא חרדי, נהג ההסעות הוא חרדי, האינסטלטור הוא חרדי, פעם הראשונה שהוא יפגוש חילוני זה בגיל 13-14, מה שאפשר לספר לו על חילונים זה הכל, בגלל שהוא לא מכיר אותם. זה מאוד דומה אגב לחילונים, ומה שאפשר לספר להם על חרדים. אבל ההבדלה הזאת, הבידול, ההתבדלות בשפה החרדית, היא אחד העקרונות המאוד חזקים של החרדיות. בעיני האקדמיה, מה שמגדיר את החרדיות, זה חברת לומדים, גברים שמוכוונים ללכת וללמוד תורה כל החיים, כיעד, וחברה שכולה בנויה סביב הלומדים. התבדלות, התבדלות מכל, לא רק מכל חילוני, מכל אדם שהוא לא חרדי, גם אם הוא דתי, וגם אם הוא רב דתי, רבנים דתיים מאוד מאוד גדולים, שכולכם אולי מכירים את השמות שלהם, אין את הספרים שלהם אפילו בבתי כנסת. כלום, מי שלא חרדי, לא קיים מבחינת המגזר החרדי, מבחינת מערכת החינוך, ודאגה למערכת החינוך. וזה באמת הדבר שהוא הכי הכי חשוב לחרדיות, לחרדיות, בחרדיות, זה מערכת החינוך, והחינוך של הילדים וחינוך הדור הבא, והצורך לשמר את הדור הבא כחרדים. למה? בגלל הטראומה. גם של תנועות ההשכלה והסוציאליזם שמחקו מבחינת החרדים 80% משומרי התורה והמצוות, וגם כהיסטוריה, כטראומה ממלחמת העולם השנייה, תחשבו שכל החרדים, השמות של הישיבות זה שמות של ישיבות במזרח אירופה, הקהילות החסידיות זה שמות של קהילות במזרח אירופה, קהילות שלמעשה לפעמים לא התקיימו, והם לא נהגו ככה אף פעם, אבל הזיכרון הזה שאנחנו ממשיכים את מה שנוצר, נשאר מעם ישראל, זה אנחנו וזה התפקיד שלנו, זה דבר מאוד מאוד דומיננטי בחיים של החברה החרדית, למרות שהחברה הישראלית בארץ, וזה כולם יכולים להסכים ולראות, אין לה שום קשר לחברה היהודית במזרח אירופה, או לחברה היהודית הדתית אפילו, היא ימצא כללים מודרניים, פוליטיקה מודרנית, התנהלות מודרנית, וימצא את עצמה בתוך המודרניות כמתנועת, אנטי-מודרניות בתוך החברה הישראלית. אז אמרנו את המספר, אמרנו את הערים הגדולות, צריך להגיד משהו על מערכת החינוך החרדית. מערכת החינוך החרדית לבנים, שבה התחנכתי גם אני, החל מכיתה, מגיל תיכון, מכיתה ח' ת' אולי, מפסיקים ללמוד מקצועות, וזה כולל את כל המקצועות, כל, גם מתמטיקה, אנגלית כמובן, אפילו תנ"ך מפסיקים ללמוד הלכה, ומהבוקר עד הלילה, יום לימודים מאוד ארוך, שמתחיל בשבע בבוקר, נגמר בתשע וחצי בלילה, לומדים אך ורק גמרא. רק גמרא, רק תלמוד בבלי, 20 הכרכים של התלמוד הבבלי, תלמוד, מה? מוסר, לומדים איזה רבע שעה ביום, מי שככה, בטלנים מאוד משקיעים בזה, אבל לומדים אך ורק גמרא, וזה גם הערך היחיד שלך כצעיר חרדי, שבו מקטלגים אותך לפי המוסדות שאתה רוצה להתקבל אליהם, בעתיד לפי השידוך שאתה תרצה לקבל, וזה מה שימקם אותך סופית בתוך המעמדות החרדיים. כל הדברים האלה, הפקטור היחיד זה כמה אתה טוב בגמרא. כמובן שבכמו כל חברה מסורתית, המעמדות מאוד נוקשים, יש את המעמד האליטה, ששם נמצאים הרבנים והעסקנים הבכירים, יש את המעמדות הנמוכים, ששם נמצאים יותר החוזרים בתשובה, והעניים לפעמים, ויש את מעמד הביניים החרדי, שהוא באמת קובע את סדר היום של החברה החרדית. והדברים האלה הם גם משפיעים באיזה מוסד תלמד, ואיזה שידוך תקבל. אבל הגמרא והיכולת שלך להתמצא ולהיות טוב בלימוד הגמרא, בשביל גבר חרדי, זה הפקטור היחיד. צריך להגיד, המקום של הגברים החרדים בחברה החרדית, אפילו מכל שאר החברות המסורתיות בעולם, הוא אבסולוטי, אין שום אישה בשום מידת כוח בחברה החרדית, אפילו לא חברת מועצה, כמובן שלא רבנית או פוסקת הלכה, לא חברות כנסת, זה כולנו יודעים, נשים לא נמצאות בשום מוקדי כוח, למרות שנשים חרדיות הן ביפר יותר מוצלחות מהגברים. יכול להיות שזה נכון לכל הנשים, אבל אישה חרדית מתקבלת מבחינה פורמלית. אישה חרדית בגיל 20 היא בדרך כלל כבר עם תואר ראשון, עם עבודה, היא למדה מקצועות. בעוד שהגבר החרדי כל השכלתו מתבססת אך ורק על הגמרא. היא הרבה יותר מוצלחת, בוא נגיד, ברגע שאנחנו שואלים על מי שיתפוס בעמדות הכוח, הכי טבעי שהנשים החרדיות יהיו שם, אבל המערכת החרדית יצרה
בידול מוחלט שלהם. היום קמות תנועות פמיניסטיות חרדיות בתוך החברה החרדית שרוצים לשנות את זה, אבל זהו המצב היום, ולכן גם אני יכול לדבר על החוויה שלי ועל איך שאני מסתכל על החברה החרדית בתור מי שגדל בה כגבר, אישה חרדית, כמובן שהיא תסתכל על החברה החרדית ותספר סיפור שונה לגמרי. אותה קבוצה של 800 אלף איש חרדים שאנחנו מדברים עליה, זה בגדול המיינסטרים החרדי. הם מצביעים למפלגות החרדיות, הם גרים בערים החרדיות, והם סביב מערכות החינוך הגדולות. זה רשת החינוך העצמאי, מעיין החינוך התורני, זה שתי הרשתות החינוך הגדולות ביותר. החברה הזאת, החרדית, מחולקת לשלושה זרמים. הזרם, ממש שליש, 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 כל פעם בודקים את זה בלמ"ס, אחוז לפה, אחוז לשם, זה ממש מחולק לשלושה זרמים. הזרם, אולי הגדול, אפשר להגיד היום, זה החרדים הספרדים, 34%, חרדים הספרדים, חרדים המזרחים. רוב רובם של החרדים הספרדים הגיעו לתוך החרדיות בשנות ה-70 וה-80 כהתפכחות אחרי המשבר של הדרת המזרחים בישראל ומשבר מפאי והשנאה למפאי, אריה דרעי והרב עובדיה הפכו אותם לחרדים, הכניסו אותם לתוך החרדיות, והם היום לב ליבה של החברה החרדית, זה 34%, זה כאילו גדול באחוז משני השלישים האחרים. השאר הם אשכנזים, ואשכנזים מחולקים לחסידים וליטאים. חסידים וליטאים זה מין מחלוקת שהייתה במזרח אירופה לפני 250-300 שנה, והיא חילקה את כל החרדיות לשניים, את כל היהדות האורתודוקסית לשניים, והחרדיות הצליחה לשמר את המבנה הזה, ויש חסידים, חסידים בדרך כלל הם נראים, תסתכלו, הנה יש חסיד מאחור, חסידים בדרך כלל הם נראים חסידים עם פאות, עם חליפה ארוכה, עם זקנים, בעוד שהליטאים והספרדים נראים אותו דבר, בדרך כלל מגולחים, בלי פאות לחיים, בדיוק בתקופה הזאת אף אחד לא מגולח כי זה תשעת הימים, אבלים על חורבן בית המקדש, אבל באופן כללי החסידים והליטאים הם נראים אותו דבר. הליטאים הם הזרם הכי דומיננטי מבין שלושת הזרמים, הם מנהלים את העולם החרדי, הרב הליטאי הבכיר הוא מספר אחת. החסידים הם הרבה יותר חזקים בגלל שהם מאוגדים בתוך קהילות, קהילות וזה חסידויות גדולות, גור, בלז, ויז'ניץ, סאטמר, כל אחת מהחסידויות האלה זה קבוצות, קהילות גדולות, לכן החסידים מחזיקים בכוח הגדול בשטח. הספרדים הם הכי מחוברים לישראליות, בגלל שזה בדרך כלל דור שני או שלישי שיגרו לתוך החרדיות, זה לא כאלה שהסבותיהם נולדו חרדים, אני במקרה ספרדי חרדי והמשפחה שלי וגם הסבים שלי הם חרדים, אבל זה לא שאני למדתי בבית ספר היסודי של ש"ס, רוב הכיתה שלי היו בנים של חוזרים בתשובה ומתחזקים, וממילא הקשר שלהם לחברה הישראלית הוא יותר גדול, גם את הספרדים החרדים, השסניקים, ולאו דווקא השסניקים, אתם יכולים לראות בכל הארץ, בתל אביב, בחולון, בבת ים, הם מפוזרים בכל עיר ועיר, בעוד שהחרדים האשכנזים, גם החסידים וגם הליטאים, בדרך כלל, ב-80% מהמקרים, מרוכזים בתוך ערים חרדיות לחרדים בלבד, וגם בירושלים, שכאילו גם וגם השכונות החרדיות ממש בנויות כמו גטאות, גם מבחינת הארכיטקטונית, תסתכלו על זה, תראו, ממש סגור כזה, כמו איזשהו גטו. גם ברחוב הזה. גם ברחוב הזה, באחד העם, נכון, יש קבוצה של חסידי גור שגרה, יש ככה שנשארו. מעבר לשלושת הזרמים הגדולים שהם המיינסטרים החרדי, יש קהילות שנמצאות בשוליים, שהם קהילות מיעוט והם מחוץ למיינסטרים החרדי. הגדולה מביניהם זה מה שנקרא אנשי היישוב הישן. כל החרדים זה בעצם היישוב החדש, זה מהעלייה השלישית והרביעית ואילך. היהודים שהיו פה, היהודים שומרי המצוות שהיו לפני העליות, הם בעצם היישוב הישן. מוסדות היישוב הישן הם מרוכזים תחת העדה החרדית בירושלים. לפעמים קוראים להם נטורי קרתא, בדרך כלל שיהיה אייטמים על חרדים בטלוויזיה זה יהיה הם. זה החרדים שאתם תראו בטלוויזיה, זורקים אבנים, מפגינים, זה הקבוצה הזאת, היא קבוצה של, אם כל החרדים הם פשוט לא ציונים, הם אוהבים את המדינה, אבל הם לא ציונים, הם לא חלק מהסיפור הציוני. אני בבית ספר, ביום העצמאות היה יום לימודים רגיל, וכשהיה צפירה ביום הזיכרון המשכנו ללמוד, השיעור אפילו לא הפסיק, לא מתוך אנטי, אנחנו פשוט לא ציונים, לא חלק מהדבר הזה. אותה קהילה של העדה החרדית, מה שנקרא היישוב הישן, זה לא קהילה אחת, זה 14 קהילות שמאוגדות תחת העדה החרדית, הם בעיקר מתגוררים ב-100 שערים בירושלים וברמת בית שמש,
בבית שמש, שם הם מרוכזים, הם אנטי-ציוניים, זאת אומרת, חלק מאוד משמעותי מתפיסת העולם שלהם, ומהתפקיד שלהם כיהודים חרדים, זה להיות נגד המדינה. הם לא לוקחים ביטוח לאומי, הם חלקם אפילו לא הולכים לקופת חולים, כי קופת חולים זה מוסד ציוני, הם לידות או שהם צריכים משהו, הם משלמים במזומן הרבה כסף לבתי חולים פרטיים, הם ממש לא מקיימים שום קשר עם הרשויות, והכי חשוב, הם לא יצביעו לעולם למפלגות החרדיות, בעיניהם המפלגות החרדיות, זה אלה שסגרו דיל עם החילונים, בתמורה לכסף נכשיר את המפעל הציוני. יכול להיות שיש הרבה חילונים שגם חושבים ככה, בסופו של דבר הקהילה הזאת מבודלת, וכמובן, כמו שאוהבים לקרוא להם, קיצונית. בגלל שאני גדלתי ברמת בית שמש, בית, שזה אחת השכונות הכי מזוהות איתם, אולי הכי מזוהה היום, אחרי מאה שערים, אני מכיר אותם באופן אישי, והם אנשים מתוקים וכיפים מאוד, ובאמת, המון, המון קבלה וזה, אבל החד משמעיות שלהם, בכל הקשור למדינה ולמוסדותיה, היא חד משמעית, באמת, אם יהיה איזשהו דגל תלוי בשכונה, איזה מישהו שם, זה יש שליחות מאוד חשובה ללכת ולשבור לו את הדגל, להוריד ולשרוף. ביום העצמאות הם צמים כאבל על הקמת המדינה, הולכים עם סקים, מקיימים מתכסים. בחודשים האחרונים, זה אני אומר לכם בסוגריים, בשנה האחרונה התחיל שיתוף פעולה בין הקבוצה הזאת לסניף, סביב המאבק בגיוס חרדים. נועה תרחיב על זה מיד שאני אסיים לדבר. סיפור מסקרן מאוד, מרתק, של שיתוף פעולה סביב אותה מטרה, בין אנשים שכביכול לא יכולים לשבת ליד אותו שולחן, אבל זה נועה תספר בהרחבה. אז אותה קהילה אנטי-ציונית היא, היא מחוץ למיינסטרים החרדי, והיא לא חלק מהסיפור. מה? מספרים לגבי הקהילה הזאת קשה לעמוד אותם. הדיבור הוא על 80,000, כדי להגיד 10%, אבל בגלל שחלק גדול מהם חיים בניו יורק, והם לא נרשמים, המוסדות שלהם הם אפילו לא מוסדות פטור, הם מוסדות לא מוכרים. אתה לא יודע מה המוסדות, אתה לא יודע איך האנשים, הם לא הולכים, הם לא מגיעים ללשכות, ללשכות אוכלוסין וכאלה, אז הרבה יותר קשה לעמוד אותם במספר. סביר להניח שזה בין ה-80,000, מחולקים רובם בירושלים ומיעוטם בבית שמש. בארצות הברית, בעיקר בניו יורק, הם גם קהילה מאוד חזקה ועשירה, והיא זו שגם מממנת את הקהילה בארץ, וככה זו מערכת היחסים שיש. זה הקהילה מחוץ למיינסטרים הגדולה. יש עוד כמה קהילות, אחת מהן זה חב"ד. סביר להניח שאם פגשתם חרדי, הוא היה חב"דניק. אם אני יכול להגיד בהכללה. למה? כי חב"ד יש להם תפיסת עולם אחרת מהחרדיות. הם מאוד חשוב להם להפיץ את המעיינותיהם החוצה, להגיע לחילונים, להחזיר אותם בתשובה, להניח להם תפילין, לשכנע אותם לשים בית חב"ד באודו או בקטמנדו, בכל מיני מקומות, לבקש מהם תניחו תפילין, להביא לך, יש לך אוכל כשר, בוא תיקח לולה ואתרוג. החרדים עצמם כן מתעניינים בחזרה בתשובה ברמה מסוימת, אבל ככלל זה לא סוגיה שמעסיקה אותם, בוודאי שלא את המוסדות החרדים. חב"ד עסוקים בזה באופן איזה. חב"ד היא קהילה מאוד קטנה מבחינה מספרית, 20 או 30 אלף איש גג בכל העולם, אבל היא מאוד נוכחת. וגם הגזמתי במספר, ממש הגזמתי, הם גם לא קהילה שטוענת להרבה. באופן רשמי רשומים בחב"ד 12,000 אנשים, ונגיד עם כל המסביב קצת אפשר להגדיל את זה, כי זה חב"ד, אבל הם קהילה מאוד קטנה ומאוד רעשנית. עושים ארוחת חג עם נשיא ארצות הברית, יש להם דוקטור לשם כבוד כל שנה מהאווארד, נמצאים בכל שכונה חילונית, בכל מקום. אני מגיע ליפו ואני רואה חרדי בשכונה, אני יודע שהוא חב"דניק, ובדרך כלל אני גם צודק. הם לא ציונים. חב"ד היא תנועה שהייתה, היא הייתה ראשית המתנגדים לציונות, היא וסאטמר ביחד, אבל הם ימנים. זה כן. לאומיים. ימנים, כן. מאוד ימנים, הם מאמינים באף של, כבר בהסכם השלום עם מצרים שבגין חתם, הרבי מחב"ד ניהל. אני אגיע לסוגיית הימין ושמאל בחרדים. נכון, שאלה מעולה. וטובה, וכן, וזו סוגיה אגב אידיאולוגית שבחב"ד מתמודדים איתה ומנסים לפרק אותה, אבל אנחנו נגיע לזה. בואו נדבר על ארבעת המנהיגים החרדים הבולטים שיצרו לנו את החרדיות כמו שאנחנו מכירים אותה היום. בראש ובראשונה זה הרב שך, מי שעמד בראשות ישיבת פונוביץ'. הוא בעצם המנהיג שבשנות ה-70 הוא אסף את הציבור הליטאי, הפך אותו לכוח פוליטי, הקים לו את מפלגת דגל התורה, רב עם החסידים על הבכורה, וברגע שהוא ניצח, הוא גרם לכולם להתאחד סביבו. אדם השני, המנהיג השני בחשיבותו, זה הרב עובדיה יוסף.
הרב עובדיה יוסף, כמי שגדל בתוך האליטה החרדית הירושלמית האנטי-ציונית מאוד, באיזשהו שלב הבין שיש בעיה עם הפריפריה, אותה בעיה שכולנו מכירים, המרוקאים שגדלו, שהעבירו אותם על דתם. הרב עובדיה עצמו שייך לאליטה העיראקית הבבלית של ירושלים, שלא סבלה את הרדיפות האלה, אבל הוא חבר לאריה דרי, וביחד הם הקימו את ש"ס, ש"ס פשוט, בלי הרבה צלצולים, בדיוק השבוע מלאו 33 שנה להקמת ש"ס. אבל בלי הרבה לשאול את השאלה מה ש"ס עשתה, בגדול היא הכפילה את המגזר החרדי, נתנה לו את הכוח הפוליטי הפסיכי שיש לו. הרב עובדיה הוא המנהיג השני בחשיבותו, ועוד שניים, זה אדמו"ר מסאטמר והרבי מחב"ד. כל אחד מהארבעה האלה, האדמו"ר מסאטמר הוא ראש הקהילה האנטי-ציונית הכי גדולה בעולם, והחסידות הכי גדולה בעולם. היום יש שני אדמו"רי סאטמר, וכל אחד מהם, שני אחים שלא מדברים ביניהם, וכל אחד מהם עומד בראשות חסידות, שזה קהילה חסידית, שהיא יותר גדולה משכל שאר החסידויות האחרות, בעיקר בניו יורק ובאירופה, באנטוורפן ובלונדון. הם חסידויות אנטי-ציוניות, אבל גם הרבי מסאטמר היה לו חלק בגיבוש של מה שאנחנו קוראים היום חרדים, והרבי מחב"ד, הרבי מחב"ד עם תפיסה חרדית, שוב, כל אחד מהארבעה האלה שציינתי, הרבי מחב"ד, כל אחד מהארבעה האלה שציינתי, הרבי מלובביץ' זה הרבי מחב"ד. מה? מה זאת אומרת אין להם שמות? אחרי הרבי מלובביץ' אין רבנים אחרי, איך קראו לו שם פרטי? מנחם מנדל שניאורסון, ואחרי שהוא מת או לא מת, אין עדיין, הוא היה אדמו"ר השביעי, והוא צריך להופיע ולגאול את כולנו, ככה לפי תפיסתם של החב"דניקים. כן, הסיפורים מחליפים, האנשים מתחלפים, אבל הסיפורים נשארים. ארבעת המנהיגים הללו, צריך להגיד, הם עיינו אחד את השני בצורה חריפה מאוד. כל אחד מהם רב. הרב שחם על הרבי מחב"ד שהוא חזיר בנאום מאוד גדול. הרבי מחב"ד הורה לחסידים שלו לשלוח חבל תלייה לרב שח. אדמו"ר מסאטמר קרא לכל לרב שח ולכל הסיעות החרדיות כופרים, אפיקורסים. הרב עובדיה והרב שח אש. הם הלכו איזו תקופה, איזה 5 שנים ביחד, ומאז מריבות אש. כל האנשים האלה הם רבו מאוד. נגיע למפלגות, ממש לא דגל התורה, זה הזרם הליטאי. נגיע למפלגות ולחלוקה הפוליטית. למרות היריבות המאוד גדולה בין כל האנשים האלה, בסופו של דבר הם המנהיגים הדומיננטיים, שמתחילת שנות, מאמצע שנות ה-70, תפסו, זה נכון, קניבסקי הוא רב חשוב מאוד בבני ברק, אבל הוא היום, הוא תלמיד של הרב שח, הוא מחזיק קהילה מסוימת, קטנה מאוד, יש המון המון רבנים. אני מדבר על אלה שיצרו את החרדיות ואלה שנלחמו. אבא של הרב קניבסקי שחי, מי שאנחנו קוראים לו הסטייפלר, הוא זה שנתן לרב שח את הסמכות, אבל מי שלקח ועשה את המהפכה הזו, זה הרב שח. מי שלא הזכרתי, החמישי שאני צריך להזכיר ולא הזכרתי אותו, זה אדמו"ר מגור. שאומרים אדמו"ר מגור כמו אדמו"ר מחב"ד, זה שם קוד לבערך 6-7 אנשים שונים. בחב"ד זה 7 אנשים, גם בגור זה 8 אנשים. ברגע שהאמרה אמת, האמרה אמת זה אדמו"ר מגור שניצל מהשואה, מת, בעצם כל הבנים שלו, 3 הבנים שלו, הפכו להיות אדמו"רים בזה אחר זה. הראשון ממניהם קראו לו בית ישראל מגור. הוא היה, שוב, תפס את מפלגת אגודת ישראל, שזו המפלגה היחידה אז שהייתה לחרדים, והוא ביסס את כל החסידים סביבה ונתן את הכוח לזרם החסידי. אחריו החליף אותו אחיו הצעיר, הלב שמחה, אביו של האדמו"ר מגור הנוכחי, שהוא היה יותר אגרסיב, ואמרו שהבית ישראל אהב את כל ישראל. לב שמחה, רק הלב, לא התעסק ביותר מדי, והוא יצא למלחמה מול הרב שח, ואז ברגע שהחליף אותו אחיו הקטן, הפני מנחם, אז התגבשו בשנת 89 שלושת המפלגות החרדיות שמוכרות לנו, ומאז 89 הם לא עברו שום שינוי, הם רק יותר ויותר נהיו דומות אחת לשנייה, אבל כל המערך הפוליטי החרדי לא השתנה מאז 89. ואז שלושת המפלגות האלה הם ש"ס, כנציגתו של הזרם הספרדי, החרדים הספרדים, היא המפלגה הגדולה ביותר, שגם מביאה לפחות 2 מנדטים לא חרדים, והיה שנים שהיא מביאה הרבה יותר, הביא את רוב הבוחרים שלה, כמו ב-99, שהיא סיימה עם 17 מנדטים, סביב קמפיין אני מאשים של דרי. ש"ס, זו המפלגה אחת, הקים אותה הרב שח, הרב עובדיה לקח אותה, ניהל אותה, דרי בנה אותה, אבי המהפכה, מה שהחרדים קוראים. ש"ס הזו, יש לה זרם חינוך משל עצמה, שנקרא מעיין החינוך התורני. המפלגה השנייה זה אגודת ישראל, זו המפלגה הוותיקה, שכוחה נשבר כשהאשכנזים פרשו ממנה. הליטאים
ואז שפרשו ממנה הספרדים, שס, כוחה נשבר, אבל היא עדיין המפלגה הדומיננטית, שר הבריאות ליצמן, הוא יושב ראש אגודת ישראל, והמפלגה השלישית היא מפלגת דגל התורה, שהיא אומנם הכי קטנה, יש לה, קיבלה שני חברי כנסת, ואז אחרי חוק הנורווגי הכניסו עוד חבר כנסת שלישי, שלושה חברי כנסת לעומת ארבעה, של ארבעה ושר של אגודת ישראל ושלושה שרים ושבעה ח"כים של ש"ס, אבל דגל התורה, כנציגת הליטאים, היא הכי חזקה. ההחלטות האם ללכת על חוק הגיוס או לא ללכת על חוק הגיוס, זה החלטות שרק דגל התורה מקבלת, וגם ש"ס וגם החסידים מקבלים את החלטתם. ההחלטה אם ללמוד אנגלית בבתי ספר או לא, זה החלטה של הליטאים. הליטאים הם הדומיננטיים. גפני, למעשה, למרות שהוא הכי חלש, מבחינת הכוח שלו בתוך החרדים, הוא ראש הממשלה החרדי, והכרעות בסופו של דבר מתקבלות אצלו. זה הנתונים והסקירה. אחרי זה נדבר קצת על זה, אני אעצור לקצת שאלות. אוקיי. זו שאלה מעולה, כי החרדיות, אני הראיתי לכם רק שלוש מפלגות ושלושה זרמים בתוך החרדיות, אבל למעשה החרדים הם אבי אבות הסיעתיות והפלגנות הפוליטית. זאת אומרת, ש"ס מרכיבה, תחזיקו חזק, 300 קבוצות שונות. 300 קבוצות שונות של רבנים מקומיים ש... עם הרבנים המקומיים סוג של קבלני קולות, אבל זה בעצם הרב המקומי שאם הוא לא אומר לבחור ש"ס, אף אחד מהאנשים לא יצביע. הרב עובדיה עמד אומנם למעלה. בסופו של דבר זה היה מין 300 נסיכויות. אגודת ישראל החסידית, יש 800 אדמו"רים, אוקיי? בלעדיים, זאת אומרת, אדמו"ר, תחשבו שהוא כמו אפיפיור. הוא הצינור האחרון לפני אלוהים. מאות אדמו"רים, נגיד שיש 200 חסידיות משמעותיות, השפעה, וכל אחת מהן נמצאת בתוך המפלגה, לא מתוך אהבת מרדכי, אלא מהפחד מהמן החילוני מיאיר לפיד, והיא תבקש את מה שמגיע לה, נציג במקומי, נציג ברוטציות, הכל איזה. דגל התורה, היום היא משוסעת לשני פלגים, שני פלגים גדולים, כלומר המהפך זה נגיע בסוף למשבר שעובר על העולם החרדי, אבל דגל התורה שהיא גם דומיננטית, גם בראשה עומדים כל מיני מפלגות וקבוצות שונות וסיעות שונות, יש המון המון פלגנות, והאמירה החרדית היא שהאידיאולוגיה שלך, אם אתה האידיאולוגיה שלך חבדית או ליטאית, זה שתי ההפכים הכי גדולים שיש בתוך האורתודוקסיה, זה לא משנה כל עוד אתה נאמן לקהילה. ברגע שאתה נאמן לקוד הקהילתי, גם הליטאי וגם החבדניק יצביעו באותו פתק לבחירות, למרות שהאנשים האלה לא ידברו אחד עם השני, עם שכנים, במשך 30 שנה הם לא יחליפו מילה. יש שם איבה קשה, הם יריבו מכות, אוקיי? אם יהיה הקרוון של הבית כנסת של חבד, ידרוך במילימטר על השטח ששייך לליטאים, יהיה מאומת אלוהים שגם המשטרה לא תצליח לפתור. אבל הם יצביעו לאותה מפלגה מתוך תפיסת כוח פוליטי. אנחנו חרדים. והחרדים דואגים לחרדים, למרות שיש גם את ש"ס וגם את יהדות התורה, יש תיאום מוחלט. כניסה לקואליציה, הצבעות, תיאום מוחלט כמעט למשך מאז ממשלת שינוי. ב-2003 לא הייתה פעם אחת שהתיאום הזה לא עבד. ההתנתקות היה פעם האחרונה שהתיאום הזה לא עבד, וגם היה שם סוג של הסכמה. אז היריבות והאיבה האידיאולוגית המאוד מאוד חזקה, שהיא יוצרת, צריך להבין, ברגע שהפלגנות החרדית היא סביב אידיאולוגיה, היא יוצרת פריחה. ברגע שהיא יוצרת תחרות, היא יוצרת קריסה של שתי הקהילות, זה תהליך שאפשר לשים לב אליו, אבל הפלגנות והסיעתיות הזאת היא חלק מהכוח. ככה שבעצם אתה חרדי וולונטרית, אתה בוחר מי הרב שלך. אני למדתי, אני אתן לשם הדוגמה, לשאלה של נועה, אני למדתי בישיבת פונוביץ' בבני ברק. ישיבת פונוביץ' היא כאילו ספינת הדגל, היא 80% מראשי הישיבות והעסקנים ואפילו עורכי הדין וחברי הכנסת הם חניכי הישיבה הזאת, כולם למדו אצלה, יש לה כוח מאוד מאוד גדול, היא גם מחזיקה את אחוז היוצאים בשאלה הכי גדול מכל שאר הישיבות בפער ניכר, אבל היא המוסד הכי כוחני. המוסד הזה מפוצל לשתיים בעקבות המריבות של ארבעת ראשי הישיבה, זקנים מאוד, הצעיר שביניהם בן 68. המבוגר נושק ל-90, מריבה בין ארבעת האנשים הללו, מריבה קשה מאוד, הישיבה מפוצלת לשניים. מי מחליט באיזה פלג? הוא כל בחור מחליט. אני בפלג הזה או אני בפלג הזה? זאת אומרת, הבחורים, צעירים, בני 17-18, מחליטים מי הראש ישיבה שלהם. ומי שהוא ראש ישיבת פונוביץ', מטבע הדברים, הוא גם אחד מהבכירים ביותר בעולם החרדי. ככה זה היה שהיה את הרב שח,
זה נעלם ל-15 שנה, אבל היום זה חוזר. הרב אידלשטיין, ראש שיבת פונוביץ', הוא היום מספר אחת בעולם הליטאי. יש חסידים בפונוביץ'? לא. לא, יש ספרדים בפונוביץ', יש מזרחים. החסידים, שוב, שאני רוצה להגיד, ואולי לא הדגשתי את זה טוב, שאני חילקתי את זה לשלושה זרמים, ספרדים, חסידים וליטאים, מה המשמעות של החלוקה הזאת? זאת אומרת, זה לא רק הבדלים של תפיסת עולם ואידיאולוגיה, להפך זה לא, כי גם בתוך החסידים וגם בתוך הליטאים ובתוך הספרדים כמובן, יש המון אידיאולוגיות שונות. החלוקה היא כלכלית, זאת אומרת, בראש ובראשונה זרמי חינוך נפרדים. יש מתחם גנים בבני ברק או בבית שמש, בשכונה שבה גדלתי, שיש שלושה גנים, גן ספרדי, גן חסידי וגן ליטאי. מי שמנהל אותם זה אותה גננת, אותה מנהלת, מנהלת את שלושת הגנים. ילדים בני שלוש לומדים את אותם חומר, אין הבדלים אם הם חסידים או ליטאים או ספרדים, זה אותם רבנים, אותם סיפורים, אבל עדיין הספרדים ילכו לכאן, הליטאים לפה והחסידים לפה, אפילו הילדים לא יהיו ביחד, אפילו אם הם חברים. זה החלוקה הכי משמעותית, זה זרמי החינוך. תודה רבה. החלוקה הזו לזהו. אני רוצה שתדבר, תשב, תנוח קצת, תנשום. אז החלוקה הזאת לזרמי חינוך היא שונה. נכון שחלק מהספרדים, בגלל הבחירות שיש לזרם הליטאי והדומיננטיות הרבה שיש לו, הרבה מאוד ספרדים רוצים ללמוד, כמוני, רוצים ללמוד במוסדות הליטאים, שואפים ללמוד במוסדות הליטאים, מה שיוצר את האפליה ואת הגזענות שבחברה החרדית המופע שלה הוא הרבה הרבה יותר הרבה הרבה יותר מובהק מאשר בחברה הישראלית כולה, שבכולה יש גזענות כלפי מזרחים. אבל בחברה החרדית, אני יודע בתור ילד בן 12 שבאתי להיבחן לישיבה קטנה, והראש ישיבה אמר לי, הכל בסדר, אבל יש לנו בעיה, אתה פרנק. וזה התקבל בהבנה, אני גם ידעתי שיש לו בעיה, מה עושים עם פרנק? בסופו של דבר הוא קיבל אותי, אבל הוא אמר לי, אתה רואה, קיבלתי אותך למרות שאתה פרנק, אתה לא יכול לקרוא לי גזעני. אבל הוא הזכיר את זה בכל זה. וכמובן שהיינו נגיד 53 תלמידים, שלושה מזרחים, כל השאר אשכנזים, בעוד שניסו להתקבל לא פחות מזרחים מאשכנזים. דרי, נכון, יש אז באותם שנים עוד לא הייתה את האפליה, זה עוד לא, זה דבר שככל שהחברה החרדית גדלה, אז נוצרה אפשרות. אז זרמי חינוך זה הדבר הראשון שמבדיל. השכונות, חלק גדול מהשכונות החרדיות, והרבה חרדים לא יודעים את זה בעצמם, מובדלות לפי הזרמים, שכונות יותר חסידיות, שכונות יותר ליטאיות, שכונות ספרדיות, אפילו הערים יש חלוקה גדולה כזאת, נגיד העיר אלעד, ששס הקימה אותה, היא עיר עם דומיננטיות ספרדית מאוד חזקה. שס גם שלטה בה עד לפני שלוש שנים, עד לפני ארבע שנים, ראשי העיר הייתו משס, ואז החסידים השתלטו, בזכות הפיצול בתוך שס. אז גם אזורי מגורים, זה בשביל להזכיר לכולנו שהחרדים הם גם אנשים דתיים בסופו של דבר. אז גם לחסידים ולספרדים ולליטאים יש הלכות שונות. עכשיו תקשיבו, הלכות בשביל אדם חרדי זה עבודה במשרה מלאה. חושב שהוא צריך ללכות שלוש פעמים ביום לבית כנסת, אוקיי, בבית כנסת, הוא נמצא שם לפחות ארבע שעות ביום, אף אחד לא משלם לו על זה. אז האם הוא נמצא בית כנסת ספרדי או חסידי, מה הוא עושה בסוף השבוע, שכל סוף השבוע מוקדש לדעת, איך הוא אוכל קטניות בפסח, איך הוא מכשיר את הבית, הדברים האלה הם דברים מאוד מאוד משמעותיים אצל אדם דתי. בעוד שהבדלים תרבותיים בין מזרחים לאשכנזים לא דתיים, הם מאוד מאוד מינוריים, במיוחד אחרי כור ההיתוך. עוד שאלות לפני שאני ממשיך לפרק הפוליטיקה. בין שכונות לקהילות לא, אין שום קשר בין הדברים. לדוגמה, קהילת בלז, היא מתפרסת על שלוש יבשות שונות. אירופה, אמריקה וישראל. קהילה היא לא משהו מקומי, היא רעיון, אם אתה רוצה. היא רעיון, בדרך כלל הוא מרוכזת סביב כל מיני דפוסים, אפילו לפעמים דפוסי לבוש. כל חרדי, כל קהילה של כל חרדי, הוא לבוש אחרת. כל חסיד יש לו את הלבוש שלו, יש לו צלסול הפאות המיוחד שלו, את הכובע שהוא לובש, יש בידול שהוא גם מבחינה חיצונית, כן. זה לאו דווקא חסידים, זה הקהילה. יפה, הזרם הקיצוני הזה, מה שאנחנו קוראים לו העדה החרדית, אני לא אוהב להשתמש במילה קיצוני, כי הם ממש לא קיצוניים, אנשים שמאמינים ובמשך הרבה מאוד שנים במאבק לא אלים
וגם הולכים עם זה, למרות שהם סובלים בעצמם אלימות מאוד מאוד גדולה, אבל הזרם, אותו זרם אנטי-ציוני בצורה מאוד אידיאולוגית, זה בעצם 13 קהילות שמאוגדות תחת מבנה של העדה החרדית, מבנה מאוד ריכוזי, מאוד מאוד ריכוזי. בתוך 13 הקהילות האלה, 8 חסידיות, וכל השאר הם לא חסידיות, זאת אומרת הם ליטאיות. יש שם שתי קהילות, בריסק, שזה סופר ליטאים, זה הסופר אגו הליטאי, זה בריסק, ויש שם אפילו את העדה החרדית הספרדית, שזה קהילת דמה, אין בה באמת אנשים, אבל מאוד חשוב להם. עכשיו, כל מאבק הגיוס שהם יוצאים אליו לאחרונה, הוא מאבק בעד החיילים הספרדים. אז מאוד הם מקרבים את הספרדים, בכל הצרט שלהם יהיה תימני שינעם נגיד, לפעמים הם מביאים להקה של ילדים שישירו איזה שיר פיוט, בשביל להרגיש, אבל בגדול הם אשכנזים, רובם חסידים, וחלקם הלא מבוטל הם ליטאים, מבחינת ההשתייכות, אבל הם לא מתחלקים לפי החלוקה הזאת, שמאוד מאוד רלוונטית בתוך המיינסטרים החרדי. זה הפלג ירושלמי. פלג ירושלמי. זה בפרק הפוליטיקה. השאלה הזאת תלויה בתפיסת העולם שלך, אוקיי? בוודאי שאם תשאלי אותם, הם יבואו ויגידו, ההבדלים בינינו הם אידיאולוגיים, אנחנו קראנו את החומש ככה, הוא קרא את החומש אחרת, בוודאי שלא, אבל אנחנו יודעים שבסופו של דבר תהליכים כאלה, במיוחד שיש להם משמעות כלכלית מובהקת, הם לא נשארים ברמת הרעיון אף פעם, הם גם לא מתחילים מרמת הרעיון. הרעיונות מצטרפים בהמשך ונותנים איזשהו גוון כיפי לכל המחלוקות שבסופו של דבר הם כלכליות. מעולה, לפי הנתונים של הלמ"ס מהשנה האחרונה, 52% מהגברים החרדים עובדים, 77% מהנשים החרדיות, שזה נתון יותר גבוה מהנשים הלא חרדיות. בפעם הראשונה, מזה הרבה שנים, יש יותר מ-50% מהגברים עובדים. כן, החינוך החרדי שם את הערך של הלימוד מעל הערך של הפרנסה. טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף, זה משהו שאתה גדל עליו, אתה גדל לתוך התפיסה הזאת שמוטב שיהיה חיי עוני, ובלבד שאתה תעסוק בתורה ותעסוק ברעיונות. מה? בעיקר ליטאים. הליטאים הם, ושוב, הדומיננטיות של הליטאים היא מאוד משמעותית בדבר הזה, גם כלפי החברה החילונית שמסתכלים על החרדים, מדברים בהקשר הזה של יציאה לעבודה על ליטאים. חסידים, מה? הרבה יותר עובדים בחול. הסיבה היא, הרבה אומרים, הסיבה בארץ בגלל הקצבאות שנתנו, בגלל שהם ישבו בממשלה. הסיבה בסופו של דבר היא בגלל שבארץ המטרה הייתה ליצור אוטונומיה קהילתית. והדרך ליצור את האוטונומיה הקהילתית הייתה דרך פשוט למצוא את נקודות החיכוך עם החילונים ולעצור אותם. עם אנגלית, אנגלית אין לבעיה לחרדים לדבר אנגלית, זה לא יותר פחות קדוש מיידיש לדוגמה, בוודאי שלא מעברית, עברית לא, אין לה שום מעמד קדוש אצל החרדים. להפך, הצעד הציוני שהחרדים, המיינסטרים החרדי, עשה אי פעם בכל ההיסטוריה של החרדים, הצעד היחיד שהוא עשה לעבר הישראליות, זה לעבור לדבר בעברית. זו הייתה החלטה לא קלה שקיבל החזון איש, לעבור ללמד ולדבר בעברית, זו החלטה ציונית מתוך תפיסות ציוניות כאלה של כולנו פה יהודים ביחד, אז, ולכן הם הפסיקו. לדוגמה, הפלג האנטי ציוני מאוד משמר את היידיש שלו כאמירה שכל מילה בעברית היא בעצם ציונות, היא בעצם קידום הציונות, הם אפילו משלמים מלגות למי שלא מדבר יידיש, למי שלא מדבר עברית. מלגות מיוחדות, העיקר שלא תדברו עברית. החרדים פעם אחת עשו צעד, עזבו את היידיש, את הערבית, את הצרפתית, התאחדו סביב השפה העברית, והם משלמים על זה את המחיר הכלכלי הכי הכי חמור, כי אם הם היו מדברים יידיש, או צרפתית, או ערבית, מבחינה כלכלית המצב שלהם היה הרבה יותר טוב. אחד החסמים הכי גדולים של חרדים זה שהם מדברים שפה, שמדברים אותה בכל העולם, אולי 8 מיליון בני אדם, גג, זה מאוד מאוד מגביל, בעוד שיידיש אתה יכול להסתדר מאוד טוב באירופה, יש לי חבר שגדל במוסדות יידיש לגמרי, הגיע לברלין, יצא מהחברת היידיש, יצא בשאלה, הגיע לברלין, תוך חצי שנה קיבל מלגה בתוך איזו אוניברסיטה שם, הסתדר, מאוד מעולה, אחרים ישראלים, חרדים ישראלים שההורים שלהם דוברים יידיש, הם חסומים, אז את האנגלית אין להם, אבל גם שום שפה אחרת. עכשיו, יש יותר ויותר יציאה לעבוד, מאז שנת 2000, חקיקת חוק טל, ואז 2003, התוכנית הכלכלית של ביבי נתניהו, יש יותר ויותר יציאה לעבודה, ומה שיוצר באמת משבר של הדור השני מול הדור הראשון, שאיתו אני אסיים. עוד שאלה לפני החלק השני? לא,
אוקיי, אני אשתדל להתייחס לסוגיה הספציפית הזו שהיא מובחנת, היא לא כל כך מספרת את הסיפור של החרדיות, אבל אולי אני אשתמש בה כדוגמה. תודה רבה, ועכשיו אני רוצה לדבר איתכם קצת על הפוליטיקה. מה אתה שואל? תשמע, אני חייב להגיד לך בתור מי שחונך על החסידים השוטים האלה ומה הם כל היום אוכלים קוגל והאדמור זורק בננות על החסידים. כשהכרתי את החסידים, אגב, גם מבחינה ארגונית קהילתית, הם הקהילות הכי הכי מתקדמות והכי חשובות והכי רציונליות שיש אצל החרדים החסידים. אני מחריג מפה את גור, אבל בגדול הם הכי פתוחות למודרנה, הם הכי משתלבות. דווקא התדמית של הליטאים בתור החריפים והפלפלנים לא מוכיחה את עצמה בשטח. אבל כן, זה עניין של תדמית, זה כמו שלרומנים יש תדמית ולפולנים יש תדמית משלהם, אז גם בין הקהילות החרדיות, אבל הם כמובן שכמו כל סטריאוטיפ, הן לא נכונות. כן. כן, אז שוב, אז אני, בהקשר לשתי השאלות האלה, אני אמקד שוב את ההרצאה ואני אגיד שאני מדבר על הקהילה החרדית. קהילה החרדית אין לה שום קשר לציונות הדתית, להפך. העוינות הכי חריפה שיש היא בין הציונות הדתית לחרדים. יושבים על אותם משאבים, אותה משבצת, והממשלה הזו הנוכחית התפרקה כמעט 3 פעמים, אך ורק על היריבויות האלה, זה הדבר הכי דרמטי שיש. הם מובדלים לגמרי, חרדים שונאים דתיים לאומיים, ציונות דתית, יותר ממה שהם מתאהבים גויים. אוקיי, בשביל רמת הזה. האיבה הזאת היא חריפה מאוד, והיא קיימת, ולכן צריך להבדיל חרדלים או רבנים מאוד, זה תופעות של החברה הדתית-לאומית, הציונית-דתית, המאוד ימנית, המתנחלית, זה לא תופעות שקשורות לחרדים. אוקיי, הם גם לא פוגשים אחד את השני, אין להם קשר, ופה אני עונה לך. כל השאלות ההלכתיות והתורניות מגיעות הרבה הרבה אחרי השאלות הקהילתיות. השיקול היחיד שיש לחרדים הוא שיקול קהילתי, לא הלכתי, לא תורני. אף פעם חרדים לא פירקו ממשלה על שבת, הם כן פירקו ממשלה, הם לא נתנו 100 מיליון שקל לישיבות. השיקול הוא קהילתי לגמרי, ואני יכול לפרוס בפניך. אותו דבר, אם יבוא רב חרדלי, יכול לתת שמות כמו הרב יעקב אריאל, או הרב קוק, או רבנים אחרים מאוד, הרב שמואל אליהו, שהם רבנים חרדלים, בעלי השפעה מאוד חזקה. ספר שלהם, ספר תורני שלהם, לא יכול להיכנס לישיבה חרדית לשבבניקים. אם הוא ייכנס, יזרקו אותו לפח, אפילו לא יגנזו אותו. שום מעמד אין להם. ועכשיו יש פה שאלה, הרי סך הכל הם רבנים, תלמידי חכמים, הם למדו בישיבות. ברגע שאתה לא חלק מהקהילה, אין הבדל בינך לבין פרופסור מהאוניברסיטה, שניכם לא מבינים שום דבר. כך זה התפיסה החרדית. כן, טוב, אז הנה אני בדיוק מתחיל לדבר באמת על ההקשרים, ימין ושמאל וכלכלה. מה שאמרת על השנאה לציונות הדתית, אתה משליך גם על כל הציבור החרדי? כמובן שאין דרכנו בהכללות, אבל כן. שמע, אני רוצה להגיד משהו גם מאוד פשוט. נכון, ימניות זה משהו אחר, אגב, הימניות של החרדים. עכשיו אני בדיוק רוצה לדבר על העניין הזה. בציבור שלנו הפך לחרדי. נכון, מה זה, ברוך מרזל. אבל אני אדבר על הימין ושמאל בחלוקה בין החרדים. החרדים זו קהילת המרכז הכי יציבה שיש בישראל כמפלגות פוליטיות. גם מבחינה מדינית וגם מבחינה כלכלית. מבחינה מדינית, החרדים, מאז ומעולם, הציגו תפיסה מאוד מאוד מתונה מבחינה מדינית. בכל הצמתים שישראל הגיעה אליהם, והיה צריך את הקול החרדי או את האידיאולוגיה החרדית שתעמוד לצד המתינות, החרדים התייצבו. בכל הפעמים, ב-100% מהפעמים. שנייה, אני אפרוס את כל הפעמים הללו.
גם בנושאים כלכליים, החרדים, מצד אחד זה כאילו חברה קהילתית, שהיא כאילו בנויה על יסודות קהילתיים. מצד שני זה חברה מעמדית, עם מעמדות מאוד מאוד נוקשים, שכמעט ואין מעבר בין מעמד למעמד. מצד אחר, זה קבוצה, זה שכונות, אתה יכול לבוא לבית חרדי, לבניין חרדי, ולראות מיליונר גר דלת ליד אני מרוד, שני הילדים שלהם לומדים באותו בית ספר, דברים שאתה לא רואה בתל אביב. ויש עוד ועוד דברים. מצד אחד, הם תומכים בכל החוקים החברתיים. מה זה תומכים? הם יוזמים את כל החוקים החברתיים. מצד שני, תמיד שהיו שאלות של הפרטה, חרדים תמכו בהפרטה. יש פה איזושהי שאלה, ולכן באמת הם מרכז בנושא הזה, הם תמיד, כשהם יגיעו לשאלת הבחירה, הם ישאלו, דבר ראשון, מה האינטרס של הקהילה? אבל אני אפרוס לכם את המשמעות של מה שאמרתי, שהקהילה החרדית היא מאוד מתונה מבחינה מדינית. הפעם הראשונה שהיה צריך את ההכרעה הזו, היה עם בגין, הסכם השלום עם מצרים, אז הרב עובדיה יוסף היה הרב ראשי לישראל, הראשון לציון, הוציא פסק ארוך ומנומק בעד הסכם השלום ובחשיבותו. החרדים היו בממשלה והצביעו בעד הסכם השלום. הרבי מחבד, מחול, שוב, אמרתי לכם, זה קהילה שונה, קהילה מובחנת אצל החרדים. הוא התנגד מאוד, הוא היה ימני מאוד, אבל הרבי מחבד אין נציגים בכנסת, אין גם נציגים בשטח, יש הרבה רעש וצלצולים, מסה של פרסום. הרבי מחבד מאוד התנגד, שלח המון מכתבים לבגין, שגם לא ענה לו ברוב חוצפתו. אבל הוא היה ימני, כל השאר תמכו בשמאל, תמכו בהליך השלום. הפעם הבאה היו שיחות השלום שניהל יצחק שמיר, החרדים היו חלק מהממשלה, ב-90, הם היו חלק מהממשלה, לא פצו פה, אז התחיל בעצם הדיבור הימני נגד, והפעם הבאה הייתה כמובן אוסלו, ממשלה, לא סתם ממשלת שמאל, ממשלה עם שולמית אלוני כשרת חינוך, אחרי זה התפטרה לטובת יוסי שריד, לא כזה שינוי מבורך מבחינת החרדים, אבל החרדים, ש"ס הייתה שותפה לממשלה הזאת, יהדות התורה לא הייתה שותפה לממשלה הזאת. כשהרב שח היה צריך להסביר למה הם לא שותפים לממשלת השמאל, לפני שהיא הוקמה, בזמן התרגיל המסריח, הוא נאם את נאום השפנים שבו הוא אומר, חבר'ה, מבחינה מדינית, אנחנו והשמאל רואים את אותו דבר, רואים את הדברים עין בעין, אבל הם אוכלים שפנים, יש לנו את הזיכרון מעברת הדת בשנות ה-50 וה-60, ולכן אנחנו לא נלך איתם. בסופו של דבר, כמובן שזה היה סיבות פוליטיות מאוד מאוד קטנוניות, ולא ההיסטוריה של שנות ה-50 וה-60, אבל הרב שח היה חשוב להדגיש, במעל 100 נאומים מדיניים שהוא נשא, למשך כל השנים שהוא שמאל, והוא מאמין שצריך לוותר על חלקים מארץ ישראל בשביל ליצור שלום. אז זה דרעי, לעומת זאת, שש"ס באותם שנים רבה כבר עם הרב שח פרשה, היה בממשלת רבין וגם תמך באוסלו, והוא אחרון פושעי אוסלו שנמצא בפוליטיקה הישראלית, האחרון מביניהם, שעדיין נמצא, והוא נחשב לסמל של שמאל. ש"ס, מהבחינה הזאת, המשיכה להאמין באוסלו הרבה הרבה שנים אחרי שדרעי הלך. אלי ישי בשנת 2000, במהלך השיחות בקמפ דיוויד, שאהוד ברק דן על ירושלים, לראשונה דן על חלוקת ירושלים, אלי ישי עדיין חבר בממשלה, ובראיון לעיתון הארץ הוא אומר, אנחנו שמחים על אוסלו ואנחנו רוצים עוד אוסלו. אותו אדם שכעבור 11 שנה ילך עם הימין הקיצוני מאוד, באותם שנים הוא אומר את אותה אמירה חרדית קלאסית, אנחנו מתונים מבחינה מדינית. הפעם הבאה הייתה בהתנתקות, ש"ס לא הייתה בממשלה, לפני היא לא הייתה בממשלה בגלל הסכסוך עם טומי לפיד, שהיה שר המשפטים, העביר את משרד הדתות, פירק את משרד הדתות והפך אותו למחלקה במשרד המשפטים, איבה מאוד גדולה. אחרי שש"ס הייתה מחוץ לממשלה, רב עובדיה גם התנגד להתנתקות, אבל החרדים האשכנזים לעומת זאת תמכו בהתנתקות, תמיכה בהימנעות, הם נסעו לים המלח. פרוש, אותו פרוש שגינה את הנאום של גפני, הוא בזכותו עברה התנתקות, וגם חוק פינוי פיצוי אחר כך. החרדים בשביל 300 מיליון, או בלשונו של טומי לפיד אז, קני דלך לרבנים, מי שזוכר את זה, הוא אמר אז את הביטוי הזה, ש"ס תמכה, ש"ס התנגדה, הייתה באופוזיציה לפני, יהדות התורה עברה, הפעם הבאה והאחרונה הייתה אנפוליס, אהוד אולמרט, החרדים בתוך הממשלה חזק, אין להם שום בעיה, גם בדיונים על חלוקת ירושלים, החרדים, כל הממשלות השמאל שהוקמו, גם רבין, מאז 77, גם רבין, גם ברק ב-2000, גם ממשלת המרכז של אולמרט, החרדים היו בתוך הממשלה שותפים, לא הפריע להם, לא השיח המדיני, ואפילו לא החוקים נגד הדת, אבל זה במאמר הזה. החרדים הם שותפים מאוד מאוד גדולים לתהליך השלום, אבל, ופה צריך להדגיש, שני דברים חשובים. אחד, יכול להיות שהחרדים באופן אישי, במיוחד האליטה החרדית, היא שמאלית, אבל זה לא מעניין אותם.
בנושאים, חרדים הולכים לבחירות על חוק הגיוס ועל תקציבים. זה שתי הסוגיות הרלוונטיות היחידות. הנושאים המדיניים, גם אם יש לו עמדה של שמאל, הם נמצאים אצלו בעדיפות שיעית או עשירית, הוא בוודאי שלא יצא להפגין עליהם, הוא בוודאי שלא ייצור מחאה סביבם. מבחינתו, השמאלנים האלה שכל היום מדברים על שלום, הם עזועים, אבל בסופו של דבר, אם צריך להצביע, הוא יצביע איתם. הנושא הזה לא כל כך אכפת לו, ולכן יש אנשים שאולי עמדות שלהם מרכז, אבל הנושא הרבה יותר רלוונטי אצלם, והם נחשבים בעיני כולנו הרבה יותר שמאליים מהחרדים. שמאליים מהחרדים. הדבר השני, והוא משמעותי הרבה יותר, זה הדור הצעיר. הדור הצעיר החרדי שתוקף אותו משבר, והמשבר של הכלכלה החרדית שעוד מעט אני מדבר עליה, הוא נהיה הרבה יותר ישראלי. הוא יוצא בכמויות לשוק התעסוקה הלא חרדי, הוא יוצא אל האקדמיה הלא חרדית, אין אקדמיה חרדית, והוא יוצא גם לאהבתנו, לצערנו, לצבא. לפי נתונים שהוצגו בכנסת לפני שבועיים, 6,600, מספר עגול, תמיד צהל זה במספרים עגולים, 6,600 חיילים חרדים בקבע ובסדיר. כל היציאה הזאת של הצעירים החרדים, זה קבוצת הצעירים החרדים, אנחנו מדברים על פחות או יותר 100,000, וזה כל הדור הבא, זה גם דור ההנהגה הבא, זה דור הפוליטיקה הבא, זה אנשים העשירים, הבורגנות החרדית הבאה, נמצאים במשבר בין הזהות החרדית שלהם לזהות הישראלית שלהם. ובמשבר הזה כמובן שהסחף של החברה הישראלית מאז האינטיפאדה השנייה שהולכת ימינה, במיוחד הדור הצעיר יותר, גם משפיע על הדור הצעיר החרדי. וצריך להגיד, זה לא ימין מתנחלי, זה לא ימין אידיאולוגי שמונע מתוך אמונה שחייבים לכבוש עוד גבעה ועוד גבעה, זה ימין ישראלי, ימין של בנט ונתניהו, של לפיד ונתניהו, ימין שאומר אין עם מי לדבר ומה לא נתנו להם, ימין כזה ממש ממש לא ימין אידיאולוגי, ימין מה שקוראים לו פרגמטי, וגם כמובן גזעני, גזענות זה אחת הבעיות שיש בחברה הישראלית, אבל היא מובחנת בחברה החרדית. זה, זה מה שקורה לצעירים ולנוער, ולכן מפלגה כמו של אלי אישה יחד עם ברוך מרזל, כמעט ונכנסה לכנסת בגלל כל הסחף הזה שמגיע מלמטה. בשוליים יש תופעות שהימין הקיצוני מנצל את בעיית הנשירה, אבל פה אני רוצה לעבור ולדבר על הכלכלה החרדית. לפני זה שאלות. נועה? זאת השאלה. החברה הישראלית נעה ימינה, והחברה החרדית היא חלק מזה ממש ממש לא יותר מהסטנדרט. איך תהליך כזה נגיד משפיע על דרך? דרך חושש מאוד מהדברים האלה, במיוחד שהוא מסומן על ידי הימין. אף פעם לא יאמינו לו שהוא ימני. לא משנה מה הוא יגיד. אלי אישה יאמינו לו. אוקיי, הוא עושה איזה קמפיין על המסתננים, ויאללה, הימין מכשיר אותו. דרי מאוד מאוד נזהר מזה. דווקא מי שלא נזהר זה גפני. גפני, שהוא במובנים הרבה מובנים, הוא הרבה יותר חזק מדרי. הוא הרבה יותר יציב, יש לו את המפלגה, יש לו את הזה. הוא מרשה לעצמו לדבר בשפה שמאלנית מאוד, הזכרת את כנס הארץ, אבל זה בכלל לא נדיר. פוגש שגרירים, אומרים, אנחנו שמאלנים, כל המתנחלים האלה, לפנות אותם מחר. כאילו הוא ממש גם מדבר עליהם בבוטות, ששמאל לא מדבר. לדוגמה, הוא אמר בכנס הארץ, השמאלנים יותר אינטליגנטים מהימנים, זה מה שאני יכול להגיד לכם. משפט גרבוזי כזה. הוא אמר את זה בלי שום בעיה, הוא לא משלם על זה שום מחיר. ופנים מפלגתית הוא כמובן דופק מרפק לפורוש, כי הוא אומר אמירה כזאת, ואז החבדניקים לא יצביעו, והנציג של פורוש לא ייכנס. הכל משחקים פנים מפלגתיים. הוא אמר את האמירה הזאת בכנס הארץ, ביום ראשון הוא יזם על זה משבר עם נתניהו, סביב הרפורמים. גפנו אחד הפוליטיקאים הכי משופשפים שמדינת ישראל ידעה, והכי מעניינים, מאוד מעניין אותי יום אחד לכתוב את הביוגרפיה שלו, אבל הוא, הכל זה אצלו משחק פנים קהילתי. אני חושב רגע לשעס, אז אם עכשיו דרי סבור שנכון לנקוט באיזשהו מלאך שהוא בכיוון לשמאל, פלסטינים הוא בקשה מקלט או מה שזה לא יהיה, הוא חושש שבבחירות הבאות אלי ישאל פשוט ייקח כל השעס, שבתוך שעס עצמה הוא יאבד את הפריחה שיש. הוא חושש, זה אותו משמעות? לשתי האופציות, אבל כן, כן. כמובן שזה יהיה מהלכים שיהיה צריך להרוס בית של מחבל, אז כן, או של פלסטיני, כאלה דברים. הוא יוציא את ההודעה לתקשורת, והוא ישתדל להצטייר כמי שממש ממש לא שמאלני. אבל יש לזהות השמאלנית של, בוא נגיד, ארבעת המנהיגים הפוליטיים היום הבכירים, זה ליצמן, דרי, גפני ופורוש. ארבעתם, כל אחד עומד בראש אחת מהסיעות שיש בכנסת. פורוש הוא הימני היחיד שיש שם, והוא באמת ימני, גם כסגן שר שיכון של שרון, הוא איש ימין מובן.
שלושה אלה הם סמלים. במה זה מתבטא? לדוגמה, זו דוגמה שלא עלתה בתקשורת, אני יכול לתת לך את הדוגמה הזאת. ערים חרדיות, שדרי הקים את העיר החרדית, הוא הקים אלעד, הוא הקים עיר בתוך הקו הירוק. אחרי זה הוא קמו שתי ערים חרדיות, מעבר לקו הירוק. זה דברים שנסגרים, זה דילים שבא ראש ממשלה מטעם הימין, אוקיי, ואומר לו, אין לי בעיה, אני מוכן לתת לך עיר חרדית, תן לי אותה מתנחלת, אני מחזק את ההתנחלויות, אתה מקבל דירות לחרדים. שדרי מקים עכשיו עיר חרדית חדשה, הוא מקים אותה בתוך הקו הירוק. שזה דברים שהם לא יוצאים החוצה, אבל יש להם מאוד משמעות. שדרי, זה דברים שבוערים בו. לאלי ישי, או למנהיגים פוליטיים אחרים, זה לא בער, להפך, לא היה אכפת להם שתוקם ביתר עילית, שאגב, שייכת לסיעת שלומי אמונים של פרוש. הכל פה מאוד מאוד איזה. שוב, אותו דבר על הקפאות בנייה, הוא תמיד יהיה זה שידע ליצור את הגשר, והדבר הכי חשוב, שלדרי יש לא מעט בוחרים פלסטינים. הרבה. לקראת הבחירות האחרונות זה הוערך במנדט. ודרי מאוד מאוד הופך להם חשבון נוסע המבקר, והסיעה שמשתפת פעולה, סיעת הקואליציה שמשתפת פעולה עם הרשימה המשותפת, הם אומרים את זה גם בפומבי, זה סיעת ש"ס, דרי וכל חברי הכנסת, יעקב מרגי, הוא ממש שמאל, הוא, אתה יודע, יש כזה יוזמת ג'נבה כזה, הוא הולך, מדבר, הוא מאוד פומבי, הוא ממש הולך פיזית לקדם את ההסכם שלום, הוא חי את זה מאוד. שוב, זה שמאל ישן, זה לא שמאל שמאמין בשוויון, זה לא שמאל שמאמין בשוויון זכויות שיצטט שורות ממרקס, אבל מבחינה מדינית זה מתינות ויאללה בוא נפתור את הבעיה הזאת. כן. זו שוב שאלה ששואלת את אחת השאלות הכי מרתקות על החברה החרדית, אידיאולוגיה או שבטיות? אוקיי? האם אנחנו מסתכלים על חברה שבטית, שסך הכל דואגת לעצמה והרעיונות באים אחרי זה, כאיזה אופיום להמונים, או שזה אנחנו רואים רעיונות וההתפרצות של הרעיונות האלה זה החברה החרדית. וזו שאלה שקשורה להשקפת העולם הפרטית שלך. אני יכול להגיד לך, מההיכרות שלי מאוד מעמיקה עם הרעיונות החרדים ועם החברה החרדית, לרעיונות הם שום השפעה, הרעיונות באמת באמת מתחלפים ומעוצבים לפי הצרכים של הקהילה ושל הקבוצה, אבל יכול להיות שאם יש לך השקפה אחרת, זאב שטרנהל מן הסתם היה אומר אחרת. זו שאלה, שיח של רעיונות, היסטוריה של רעיונות, זו שאלה מתחום אחר. זו שאלה מעניינת, אני משתדל, בטח, בטח, ואנחנו נדבר על הבעיות, על הכלכלה החרדית, אנחנו נדבר על המעמדות החרדיות. אבל השאלה ששאלת, קודם כל היא שאלה של לחזות את העתיד. אני, המקצוע שלי זה לפרש את העבר, לפרשן את העבר, לגבי החזייה לעתיד, בשביל זה יש רבנים. הם יודעים מה יהיה. אבל אני יכול להגיד לך שכן, יש דוגמאות לזה ואני אגע בהם, שבאמת הייתה פה שאלת האינטרס החרדי. מול האידיאולוגיה החרדית, ואני אראה לך מה הם קיבלו את ההחלטה, אתה יכול לנחש אותה לבד. שנייה, מתי. את הרב שטיינמן, ומה ההשפעה שלו בנדידה ימינה של הציבור? מי זה תזכיר לי? הרב שטיינמן הוא המנהיג מספר אחד היום בעולם הליטאי. אם זה חשוב לך... את האקדמיה. כן, תשמע, בוא נגיד שהרב שך היה מהפכן, אוקיי? עשה את המהפכה, וכשהחברה החרדית הפכה להיות חברה, הוא די כבר מת. אחרי זה הגיע הרב אלישיב, שהיה המנהיג מספר אחת, והתפקיד שלו בעיקר היה לשמור שלא יתפוצץ, לשמור על הדבר הזה. הרב שטיינמן הוא מנהיג ראשון אחרי שהכל יתפוצץ והכל נשבר, ממש ברב אלישיב, והוא עומד בראשות דגל התורה, אחד הפלגים בציבור הליטאי הגדול ביותר לצערנו, שהוא זרם הדומיננטי, אבל זה כבר מנהיגות אחרת, וזו המנהיגות הפוליטית העכשווית, אי אפשר להשוות בכלל את כוחה היום לכוח. יכול להיות. ועוד שנייה אני אדבר על הכלכלה החרדית והתייחס לגיוס מתן. אני רוצה לשאול אותך שאלה תיאולוגית. בכל תשעת הימים, זאת אומרת, באמת כל הדיון הפוליטי פה היה בנפרד משאלות, וכמה שאני מבין, הם בסיסיות לדת היהודית, שאלות של גאולה, של יומות המשיח, של מה אנחנו יכולים או לא יכולים או אסור לנו לעשות, זאת אומרת, לקדם את גאולת המשיח. שאנשים, כל מה שהם יודעים בו זה גמרא, אז הרבה ממה שגמרא
בעצם משתמשת בתשתית, אפשר לקרוא לזה, הרעיונית שהיהדות העתיקה בהרבה מספקת כדי... טוב, אז בגלל שהיה 4 שאלות שונות על הנושא הזה, ברשות איך נועה אני אחד לזה כמה דקות. באמת באמת בניתוח שלי, השתדלתי עד עכשיו, לתאר את מערך הכוחות שמרכיב את העולם החרדי, ולהתעלם מהרעיונות החרדים. כמובן שיש רעיונות חרדים, הם מאוד חזקים ודומיננטיים, למרות שכמעט ואין הוגים חרדים משמעותיים, במיוחד לא בזרם המרכזי. כשאני אומר כמעט ואין, אין, אוקיי? כשנוצרו הוגים, הרב שח והמנהיגים החרדים דאגו להתנגד אליהם באופן מאוד ישיר ואקטיבי, כאילו הם יאיר לפיד. ממש, בצורה מאוד אקטיבית, מתוך רצון שלא תיווצר הגות, שהיא תהיה יותר חזקה מהכוח הקהילתי. אבל, והחרדים הם מאוד, זה מאוד דבר שמאוד חוזר על עצמו. כשהחרדים אומרים, אנחנו בעד פתרון מדיני עם הפלסטינים, או אין לנו, או בשפה החרדית, אין לנו בעיה עם פתרון מדיני עם הפלסטינים, זה אותה משמעות, זה רק אמירה חרדית כזאת, אני לא בעד חס וחלילה. אין לי בעיה אם יקרה, הכל בסדר, אני לא יהפוך על זה את המדינה. כשהם אומרים את זה, הם לא אומרים את זה כי כך כתוב בתנ"ך, הם לא אומרים את זה כי כך כתוב בתלמוד, הם אומרים את זה כי הם התייעצו עם גנרלים, עם אנשי מקצוע, עם אנשי שלום, הם ירדו לשטח, הם עושים את הדיון, הם עושים הפרדה מוחלטת בין הדיון הפרקטי המעשי לבין הרעיונות. הנוכחות המאוד חזקה של בית המדרש היא גם נוכחות כפולה. זאת אומרת, היא אומרת, הרעיונות נשארים בבית המדרש, יש להם הרבה זמן בבית המדרש, אבל ברגע שאתה יוצא החוצה, הרעיון היחיד הוא הקיום הקהילתי, וזה מתפרס על הרבה דברים. יש לזה כל מיני דוגמאות, אני אציין את אחת מהן בהקשר הזה, אבל אני יכול להגיד לך שהעיקרון, הרעיון, מספר אחת, ששב על עצמו שוב ושוב בחברה החרדית, זה הפסוק, את לעשות להשם הפרו תורתך. מה זה הפסוק הזה? יש איסור מהתורה לכתוב חידושי תורה. כל הספרות שאתם רואים, כולל הגמרא והמשנה, וכמובן שכל ספרות שנכתבת היום, היא נכתבת תחת איסור תורה, חמור מאוד אגב. זה שאסור לכתוב שום דבר, זה תורה שבעל פה, היא חייבת להישאר בעל פה. אבל בתקופת, קצת לפני ימי הביניים, תקופת לפני כתיבת המשנה, בא רבי יהודה הנשיא והרגיש שהחברה מתפרקת לו בין הידיים, והוא אמר, רבותיי, עת לעשות להשם, הפרו תורתך, צריך לעשות מעשה, בוא נפר איסור ונתחיל לכתוב הכל בשביל לשמר את הלכידות החברתית. המשפט הזה בחרדיות חוזר על עצמו שוב ושוב. עת לעשות להשם הפרו תורתך. עכשיו יש שיקול חברתי, כדי שהחברה תשרוד, אז נוותר על כמה מצוות. וככה אתה יכול לראות חרדים זורקים אבנים בשבת בירושלים. איך אבנים בשבת זה מוקצה. גם אם הם לא אומרים את זה באופן מפורש, יש פה את התודעה, אנחנו מגינים על משהו שהוא הרבה יותר גדול, מהמצווה. אנחנו מגינים על איזשהו רעיון. ומהו הרעיון הזה? הלכידות החברתית שלנו. אחת הדוגמאות לזה, שדוגמה פוליטית שהייתה בשנה האחרונה, לפני שנה וחצי התחילה, מתווה הכותל. לא יודע אם שמעתם על מתווה הכותל. באו החרדים, הבינו שהרפורמים הולכים ומתחזקים. והם הבינו שאם הם מקבלים את הרפורמים ונשות הכותל, בתוך רחבת הכותל המסורתית, מה שכולנו מכירים, הם מפסידים, הם מפסידים כי הכותל זה מקום מאוד חזק של חרדים. חרדים מערכים שם את כל מנהיגי העולם, חרדים, יש הרבה קבצנים חרדים, עמותות חרדיות מנהלות את זה, רב הכותל הוא חרדי, זה כוח חרדים, הרפורמים נכנסים לבפנים, מפסידים עמדת כוח. כשזה מתחזק, מתחזק, בא רב הכותל והולך וסוגר דיל עם הרפורמים שנקרא המתווה הכותל, ובו מקימים רחבה נפרדת. הדיל הזה מאושר אצל כל הרבנים, אצל כל הרבנים, עובר אצל כולם, גם השסניקים, גם הליטאים, גם החסידים, כולם אומרים, תעשה את הדיל הזה, למרות שזה לתת הכרה לרפורמים, לתת הכותל לרפורמים, דברים שלכאורה הם חמורים מאוד. טוב, הדיל יוצא לפועל, מגיע לישיבת הממשלה, מאושר בהימנעות החרדים, וכמעט ויורד מסדר היום ועובר לעשייה. ברגע האחרון נזכרים באופוזיציה החרדית, שעוד מעט אנחנו נגיע אליה, כדי שאנחנו מדברים על הכלכלה החרדית, האופוזיציה החרדית, אלי ישי שנשאר מחוץ לפוליטיקה, הפלג הירושלמי, שגם הם נשארו בחוץ, והם מתחילים לעשות בלגן. מה זה בלגן? עושים קמפיין. פעם ראשונה, קמפיין אופוזיציונרי אמיתי יוצא לדרך. יוצאים, מכתבי רבנים, איך נתנו את הכותל, איך נתנו את הכותל, איך נתנו את הכותל. כשמה בעצם הם באים ואומרים? הם אומרים, הערך האידיאולוגי של הכותל המערבי,
והמלחמה ברפורמים יותר חשוב מאם נפסיד אותו, מאם בסופו של דבר בג"ץ יפסיד לנו את, את הכוח הקהילתי. עכשיו, מה שכל העסקנים החרדים מבינים, וגם כל הרבנים ובתי הרבנים מבינים, שלפעמים עושים פשרות על זה בשביל לשמור על הכוח החברתי, האופוזיציה שמבינה את זה טוב מאוד, מבינה שפה עקב אכילס להקוץ, והיא מנהלת קמפיין עד שמתווה הכותל מבוטל, וכעת הוא עומד לבג"ץ, ויכול להיות שהחרדים יפסידו את הכותל עצמו. על האי יכולת של האופוזיציה החרדית. אבל זה כבר תהליכים שקורים עכשיו, שאחרי 30 ומשהו שנה שלא היה אופוזיציה חרדית, יש סוף סוף אופוזיציה חרדית. זה שוב רעיון שהוא רעיון חרדי, מלחמה ברפורמים, כותל, מול שבטיות, השבט החרדי. החרדים באופן מאוד טבעי הכריעו בעד השבטיות, ואז הגיעה האופוזיציה, הציפה את זה החוצה, והיא בעצם גרמה לחרדים לחזור בהם מהדבר הזה. הדוגמה הבאה היא חוק הגיוס, אבל את זה נשאיר לאחרי זה. עוד שאלה? פלג ירושלמי. טוב, אז הכלכלה החרדית. אז התחלתי להגיד לכם, אני מדבר על הפלג הירושלמי, אל תדאגי. אנחנו נדבר על הפלג הירושלמי. הפלג הירושלמי זה פלג ליטאי, בתוך הזרם הליטאי, שפרש בשנים האחרונות. אני הייתי משתייך אליו, גדלתי בו, ואני גם מרגיש שאני חלק ממנו עד היום. והוא האופוזיציה, הוא חלק מהאופוזיציה שעליה דיברתי, אבל עוד שני אני ארחיב עליה יותר. כלכלה חרדית, אז חרדים, כמו שאמרתי לכם, הם מחולקים מעמדית. מה זאת אומרת? יש את המחליטים, יש את השכבת השמנת, שזה לא הרבנים, אגב, זה העסקנים, בעיקר אלה שמחזיקים בבעלות על רשתות החינוך, ובבעלות על מוקדי התעסוקה. צריך להגיד משהו, זו קבוצה מצומצמת מאוד של כמה מאות אנשים, והם קבוצה שבדרך כלל הם אשכנזים, גברים כמובן, והם שולטים. עכשיו, אם הם היו בעצם, בגלל שכל הרעיון החרדי נוצר, כתפיסה כלכלית, לקחת קבוצה ולשפר את מעמדה מבחינה כלכלית, ליצור לקוח פוליטי, ליצור לקוח עסקי, ליצור לערים נפרדות, שיקולים כלכליים נטו, אז אם הכל היה מתנהל כמו שצריך, זה באמת היה עובד, ובאמת החרדים בתוך מנגנון פנימי ווולונטרי לגמרי, הרבה פעמים מדברים, שואלים, רגע, חרדים זה מדינה בתוך מדינה? זה לא מדינה כי אין בה אף סמכות, אין לחרדים ולשאף מוסד חרדי שום סמכות. כל הסמכות היא וולונטרית, כולם בוחרים להיות חרדים. אתה מתנדב להיות חרדי, אם אתה מתנדב להיות חרדי, אז אתה כבר סובל את כל מה שזה כולל בתוכו להיות חרדי. ואז יכולים להפלות אותך ולזה, אבל תמיד החרדים יכולים להגיד לך, לא הכרחנו אף אחד להיות פה. בגלל שאין אף סמכות למוסדות החרדיים, ואם יש, החוק מפורר את זה. לכן אי אפשר לדבר עליהם כמדינה בתוך מדינה, אבל זה לחלוטין אוטונומיה. מה זאת אומרת? זה קבוצה שמקימה לעצמה הכל, הכל. יש פה חבר שהיה צריך להיות פה הערב, והרכב שלו נתקע בדרך. מה עושה בן אדם שהרכב שלו נתקע? מתקשר לגרר, משלם. יש ארגון חרדי שנקרא ידידים. כולכם, אתם יכולים אגב להתקשר אליו, הם עוזרים גם לחילונים. ומגיע לך מיד, מחליף לך גלגל, עושה לך הכל בהתנדבות מלאה, הוא מגיע לך תוך דקות, כי יש להם, הם פרוסים בכל הארץ, הם פשוט עושים את העזרה הזאת. יש גמחים, יש דפים של גמחים שלמים, ירחונים שלמים, יש גמח מוצצים, גמח טיטולים, גמח תרופות, שזה סחר לא חוקי בתרופות, זה איזושהי הלבנה, גמח איברים, אוקיי, אם אתה צריך תרומת איברים, תרומת כליה, הקהילה יודעת לעשות את זה גם, כמובן שזה לא, זה, גמח זה ראשי תיבות גמילות חסדים, וגמח כספים, הלוואות לכל דבר. עכשיו, הרבה מהקהילות החרדיות מאורגנות ברמה כזאת שכל ילד בן 20 שמתחתן יש לו דירה. לא יודע אם ראיתם כתבה מצוינת בתאגיד של עקיבא וייס שבוע שעבר, חברי עקיבא וייס, שתיאר איך לכל החרדים יש דירה. איך יכול להיות שחרדים, שהם לא רובם, לא במעמד, לא מעמד ביניים גבוה, יש להם דירה לכולם, לחלק גדול מהם. בוודאי מי שמאוגד בתוך הקהילות החסידיות הסגורות, או הליטאים שלומדים בישיבות המובחרות, זה שיטה קהילתית שההתנהלות שלה כלכלית, ואם היא הייתה פועלת בצורה מדויקת, בלי שחיתות, גם הייתה עובדת. זה גם היה מצליח להם. אבל זה לא הצליח. ובשנים האחרונות, באמת, שנים האחרונות, אני מדבר באמת משנת 2000, החברה החרדית מתמודדת עם הבעיה מספר אחת שלה, שלקח לה שנים להכיר את הבעיה הזאת, אבל זו הבעיה מספר אחת שלה, שגם מאיימת על כל המבנה של החברה החרדית, וזה בעיית העוני. זאת אומרת, החרדים המזרחים, גם המעמד המקביל אליהם בחברה הישראלית, הוא גם לא מעמד ביניים גבוה. אוקיי? כי זה מזרחים, והם סבלו את כל הדיכוי של שנות ה-50 וה-60, אז הם פה עניים והם פה עניים. שם הם שכבות חלשות וכאן הם שכבות חלשות. אבל החרדים האשכנזים, הם היו מעמד ביניים גבוה, דור ההורים, ודור הסבים, הם היו מעמד ביניים גבוה, אבל הנכדים, בגלל
הניתוק משוק התעסוקה, בגלל חוסר הלימדה של מקצועות, והפיכה של תואר ראשון, כל עבודה במדינה, אתה חייב תואר ראשון בשביל להתקבל לכל עבודה, אין לך תואר ראשון, אז אתה מודר מכל העבודות. בגלל זה העוני, פשוט יש פה קבוצה שירדה מעמד. היו מעמד ביניים גבוה, והנכדים הם כבר עניים, וזה דבר שהוא קורה יותר ויותר, והוא כבר מאיים על החברה החרדית. עוד שנייה נפרט איך הוא מאיים. הבעיה השנייה... מה שקורה, שהדור הסבים הם אנשים עובדים, אוקיי? הם אנשים שקיבלו, הם אשכנזים אני מדבר, קיבלו פיצויים מגרמניה, אוקיי? המון כספי הפיצויים, הם ישבו על הכסף הגדול. ואז הם ילדו משפחות, הם הולידו הרבה ילדים. אחוז ילודה שהוא חד פעמי, זאת אומרת, דורות של חרדים לפני לא היה 10 ילדים בבית. דורות של חרדים אחרי גם לא יהיה 10 ילדים בבית. זה נגמר. יש דור ביניים שיש פה משפחות שאני בחור ל-11 אחים ואחיות, וזה לא דבר לא סטנדרטי בשכונה של ההורים שלי. יש לי חבר שהוא אבא ל-17 ילדים, יש לי חבר אחר בן 50, יש לו 8 ילדים, הוא כבר חיתן את כולם בגיל 50. כל מיני מערכות ענקיות. אז הכסף, יש אחד, ואז יש 10 ילדים. ולפעמים כל אחד מהם הוא גם בונה שבט של 10 ילדים. מה שקורה שאם הסבא היה מעמד ביניים גבוה, עד שזה מגיע לנכד, הוא כבר נלחם על הלחם והחלב. גם התופעה, הדבר הזה שפעם היה אפשר להשיג עבודה הרבה יותר בקלות מאשר היום, בגלל שהיום תארים אקדמיים הם חסם בפני עבודה, חסמו הרבה הרבה חרדים מלמצוא עבודות שמפרנסות. שוק העבודה בקריסה כוללת, אין בזה שום שאלה, את לא תראי אותי מסנגר על שוק העבודה הישראלי, אבל כשזה אצל חרדים שאין להם תואר ראשון, זה יותר ויותר קשה. אז זה מה שלא מספרים לך, שמתחת לבלטות אצל חרדים יש הרבה כסף. לא באמת, אבל כן, יש המון מיתוסים כאלה על יהודים, שהיו פעם על יהודים ועכשיו הם מודבקים על חרדים. איך יש להם כסף? אין להם כסף. אבל כשאתה פועל כקהילה, אם עכשיו יש לי 1,000 אנשים, וכולנו רוצים לקנות דירות, ביחד אבל, לא קבוצת רכישה שמישהו עושה על זה דיל, לא זה, כולם באמת באים ביחד, כולם מאוגדים ביחד, אפשר לסדר את זה. אחד, לוקחים הלוואה מהבנק בתנאים הכי נוחים, הולכים וסוגרים עם קבלן, עוברים לפריפריה כקבוצה, לוקחים עיר פריפריאלית והופכים אותה למרכז. הקבלן בעצמו מקים לך את המוסדות, בונה לך הכל. את מספיק עכשיו, באמת, בשביל זה אתה צריך הון של 30-40 אלף שקל, לקחת את זה בשתי משכנתאות, אחת מהבנק, אחת מגמח פרטי, וסגרת את הפינה הזאת. ככה הרבה מאוד חרדים עובדים. אפשר לתאר, אבל הכלכלה החרדית האישית היא מאוד מאוד תלויה בקהילות, ויש המון קהילות. ספרדים, נגיד, אין לכל אחד דירה. ליטאים חצי-חצי, חסידים זה יותר מוחלט שיש לדירה, זה תלוי בהתארגנות הקהילתית, תלוי בכוח הקהילתי. אבל הכוח הקהילתי נותן המון, הוא נותן המון המון, אין מה לעשות שאתה קונה פעם לפחות, שבאת לקנות מכשיר חשמל בבני ברק, שילמת עליו הרבה יותר זול ממה שילמת עליו בתל אביב, למה? כי זו הייתה קבוצה, והוא אותו אחד שיודע, יודע שאנשים קונים רק אצלו, כי הוא חרדי והוא חסיד בחסידות הזאת, והם יודעים שהוא יביא להם את המחיר הזול, אז הוא יכול להתחייב לכמות גדולה, וככה זה עובד, וזה עבד יופי, עד שנכנסה השחיתות לתוך המערכת הזאת. ופה צריך להגיד משהו על הכלכלה החרדית, היא מופרטת ב-100%. נתחיל ממערכת החינוך. ועוד מערכת החינוך הישראלית, רובה עדיין לא מופרטת, אוקיי? בוודאי שלא בתי הספר היסודיים. בתיכונים, תלוי באיזה, אבל מערכת החינוך בגדול היא מערכת חינוך ציבורית. המערכת החינוך החרדית מופרטת ב-100%. יש עכשיו איזה 30 בתי ספר ממלכתיים חרדים, גם הם בידיים פרטיות. עכשיו, זה אומר שרשתות החינוך הגדולות, מעיין החינוך התוכני והחינוך העצמאי, הם של אנשי עסקים פרטיים. כל הגנים החרדים, תחת רשת גני בית יעקב, בית יעקב זה שם כולל לכל בית ספר לבנות חרדי, שנפתח מאז סוף המאה ה-19, כל רשת גני בית יעקב פרטית, שייכת לאיש עסקים פרטי, שהוא עושה עליה כסף. וזה אומר, זה גם משליך על העובדים החרדים. כי רוב העובדים החרדים, רוב מוחלט, ברמה של 90%, מועסקים בתחום החינוך. אם זה מטפלות, רבנים בישיבות, זה, כל ההייטק וכל הדברים האלה, זה אחוז מאוד מאוד קטן וזניח. כולם מועסקים במערכת החינוך. ומערכת החינוך היא פרטית. מה שאומר שגם כשחרדים יוצאים לעבוד, הם פוגשים אנשי עסקים, בדרך כלל חרדים שעושים עליהם קופה, גורמים להם לקבל שכר יותר נוח, תנאים לא טובים,
להיות מפוטרים כל קיץ מחדש וכולי וכולי. אני יכול להביא לכם דוגמה אחת שתסביר לכם איך הכוח הקהילתי החרדי מצד אחד אמור להפוך את החרדים להרבה יותר עשירים וחזקים, מצד שני השוק, העובדה שזה בידיים פרטיות פוגע בהם. פסח האחרון, פסח האחרון, כל המורים במשרד החינוך מקבלים מענק של 2,000 שקל לקראת החג. המורים החרדים כמובן לא מקבלים את המענק הזה כי הם לא עובדי מדינה. הולך גפני לנתניהו, לבנט, דופק בדלת, אומר לבנט, יום אחד אתה רוצה להיות ראש ממשלה פה? אז אתה מעביר את הכסף גם לחרדים. אף אחד לא יודע להגיד לגפני לא. והוא באמת מעביר את הכסף לחרדים, ומחליט החלטה שגם המורים החרדים שהם עובדים ברשתות פרטיות, גם הם יקבלו את המענק הזה של 2,000 שקלים. אף מורה חרדי לא קיבל את הכסף. עכשיו, גפני היה בטוח שהכל עובר. מה קרה? מה הסתבר? יש את ברונים, ברוני החינוך קוראים להם, שהם נמצאים באמצע. הם קיבלו את המענקים, הכניסו את זה לכיס שלהם, של הרשתות. גפני, בתור איש של הציבור, איש של העם, שולח מכתב מאוד נזעם למנהלים של הבתי ספר, ואומר להם, חבר'ה, אתם גנבתם פה כסף של אנשים. מה קורה? אני הלכתי, הסקתי את זה, רבתי. לא רבתי בשביל הכיס הפרטי שלכם. המכתב איכשהו דולף לתקשורת, הופך להיות כותרת ראשית, אני פרסמתי את המכתב הזה, בכותרת ראשית וצעקנית, גפני קורא למנהלים, תתביישו לכם, כותרת ראשית באתר בחדרי חרדים, נהיה מאומה, אבל מהמאומה הזאת, האם בסופו של דבר המורים קיבלו את הכסף? לא. מה שקרה שגפני פרסם מכתב התנצלות. כן, וזה המשמעות של מערכת, של קהילה, שהיא לא קהילה ציבורית והיא חסרת סמכות. אז הרבה פעמים הכוח של הקהילה נותן לגפני כוחות שאין לפוליטיקאים אחרים. לאף אחד אין את היכולת לדפוק אצל בנט ולהגיד לו, עכשיו אתה נותן לעוד 80 אלף מורים 2,000 שקל. רק לקהילה יש את הכוח הזה. אבל אף קהילה לא יכולה להעביר עוול כזה, כמו רמיסה של כסף של אנשים, ומדובר על מורות שנוסעות לאברכים, שלומדים תורה, הערכים הכי חרדים, הכי מובהקים. לאף אחד אין את הכוח הזה. וצריך להגיד, היום החברה החרדית מתמודדת עם זה. וזה המשברים שעוברים עליה. אני שואל, העובד החרדי, העובד החרדי יודע שהוא ממוצע, אבל בכל זאת הוא לא יילחם עבור זכויות עובדים, הוא יקים התנגדויות עובדים חרדיות. העובד החרדי לא שונה מהעובד הישראלי. בכלל. במובן הזה, מי שעובד מדינה... ערכים חרדיים של... מטבע הדברים. תשמע, אנחנו בתור... אני יכול לדבר בתור... מה? אוקיי, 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 אז אני כבר מסיים, וגם נועה צריכה לדבר. צריך להבין שמעסיקים, אנחנו רואים את זה בארגוני עובדים, מעסיקים משתמשים בכל טקטיקה אפשרית בשביל להגיע למצפון של העובדים. אז כמובן, מעסיקים חרדים גם משתמשים בטקטיקות חרדיות. אבל זה לא עובד להם. זה לא עובד להם, ויש גל מאוד מאוד חזק של התאגדויות. אני רק רוצה לסיים באמת בעניין הזה, לא הרחבתי יותר מדי על הכלכלה החרדית, על הפלג הירושלמי. בואי קדימה, נראה לי שבאמת חמת. וולונטרי, תחשבו שזה כמו שיעור בישיבה, מי שרוצה יכול לצאת בשאלה. אז ככה. אז אוקיי, אז זה בעיה מספר אחת, זה בעיית העוני. שבעצם הרערה את כל הלכידות הקהילתית. כי פתאום חרדים מבינים שהם עניים בגלל חרדים אחרים. אוקיי? ובגלל שהם חלק מהמערכת הזאת. פתאום צעירים שבאים ורוצים ללכת לעבוד, מבינים שהם לא יכולים לעבוד בגלל שהם למדו בחיידר, שלא למדו באנגלית, אז פתאום הם כועסים על אחר, פתאום הלכידות הקהילתית נפגעת, בעיית העוני פגעה בצורה הכי אנושה, הבעיה השנייה זה בעיית הנשירה. הדור השלישי של החרדיות, אם אנחנו מדברים בתהליכים הגליאניים, היה את התזה, עכשיו זה האנטיתזה. אוקיי, תקופת האנטיתזה, בתקווה שתגיע סינתזה בסופו של דבר, על איך שזה נראה לא בטוח בכלל שהיא תגיע בסופו של דבר. התזה החרדית החזקה, 30 שנה, עשו את זה, עשו את המהפכה, יצרו את הכוח, הקימו את המוסדות, דרי, גפני, אנשים שעשו את זה והמצאו את זה, יכולים להסתכל על עצמם ולהגיד, עשינו את זה. אבל אז מגיע הדור הצעיר, והרבה יותר מאשר כל חילוני שיתקוף חרדים, כל יאיר לפיד וכל יוסי שריד שינסו, או זהבה גלאון שינסו לתקוף חרדים, לחרדים שמתוך המערכת, לנשים החרדיות שהיו כל הזמן חלק מהחברה החרדית, אבל לא היו חלק מהדיל. הם היו צריכים ללדת ילדים, הם צריכות לעבוד בשביל לפרנס את הגברים שיושבים ולומדים. הם שילמו את המחיר, הם אף פעם לא היו חלק מקבלת ההחלטות. הנשים החרדיות האלה באות ואומרות, רגע, מה איתנו? הספרדים שבמשך שנים הופלו
בקבלה למוסדות ליטאים, בכל מיני, במוסדות כוח, בחלוקה של הקצאות, בכל מיני דברים, באים ואומרים, חבר'ה, מה קורה? מלא נערים פגועים מינית, אוקיי? בחברה החרדית, ארגוני פגיעות מיניות בחברה החרדית מדווחים שהפגועים מינית הם 50-50, גברים ונשים. כל אחד, כל ילד חרדי כמעט, לפחות שאני מכיר, יודע, נפגע מינית, בצורה, הותקף מינית בילדותו, וגם אנחנו, כשאני פוגש ילד בשכונה שגדלתי, אנחנו מכירים את כל הפדופילים, אנחנו ככה מחליפים רשמים מפדופילים. זה דבר, זה בעיה בוערת, שהממסד החרדי השתיק במשך הרבה שנים, ואנשים שהם פגועים, הרבה פעמים באים ואומרים, כן, אני הופך את המועדון לגמרי, ולא אכפת לי אם לא תישאר החברה החרדית בכלל. ועוד ועוד בעיות, חרדים יוצאים לצבא, שהצבא זה הערך, החרדיות מאוחדת סביב הערך הזה שלא לשרת בצבא. חרדים פתאום באים ומחליטים ללכת לצבא, בזכות כל מיני הטבות שהם זוכים לה בצבא, ואז הם חוזרים לשכונות חרדיות, ואומרים וצועקים עליהם ומקללים אותם, ואז הם מרגישים, חרדים הולכים לאקדמיה, ופתאום אין מענה לצרכים שלהם. בעיית הנשירה החרדית מאיימת על כל המבנה. ואז עם בעיית הנשירה החרדית ובעיית העוני, המוסדות הפוליטיים הוותיקים שקיימים מאז 89, מאוימים לראשונה מאז שהוקמו והוסדו, מאוימים בצורה משמעותית. קמו הרבה מפלגות במשך השנים לריבים החרדים. יכול למנות לכם לפחות 5 מפלגות שאתם לא זוכרים בכלל. הרב הזרן, יצחק פרץ, אהבת ישראל של כדורי, אנחנו גדלנו על המריבות האלה, אף פעם הם לא יצרו נפר. אמסלם, מי? לעזר מזרחי עוד לפני, לעזר מזרחי בתרגיל המסריח פרש ואיזה. ואז יצחק פרץ רץ איתו. אני, בלד, בגד, בגד לא חרדי, רב עם המפדל בעיקר, אבל אני יכול לזרוק לכם עוד שמות, תן להם אמונה, כל מיני שמות. תמי לא, תמי ממש ממש לא. אוקיי, הפואנטה הובנה, אף אחת מהם לא יצרה איום משמעותי. עד מערכת הבחירות האחרונות. במערכת הבחירות האחרונות קמו שתי אופוזיציות מאוד חזקות, אין ביניהם שום שיתוף פעולה אגב, בתוך העולם החרדי. אחת זה ש"ס, וזו קבוצת האופוזיציה הגדולה ביותר. ש"ס, אריה דרי חזר מהכלא, השתלט על ש"ס בחזרה, הדיח את אלי ישי, אלי ישי פגוע מאוד, ניצל את הסחף הימני בקרב צעירים חרדים, וקראת ברית עם ברוך מרזל והציונות הדתית, ורץ במפלגת יחד, שכמעט הביא 4 מנדטים, הייתה אמורה להיכנס, ממש הייתה אמורה להיכנס, ופתאום בא פוליטיקאי חרדי בכיר שרץ נגד הרבנים. הקבוצת האופוזיציה השנייה, שהיא משמעותית הרבה יותר, היא אומנם יותר קטנה במספר, אבל יותר נוכחת כי חלק מהאליטה, זה קבוצת הפלג הירושלמי שנועה הזכירה. הפלג הירושלמי בעצם ניהלו את הזרם הליטאי במשך 30 שנה. מספר אחד בפלג הירושלמי היה עורך יתד נאמן, ואחד הבכירים היה מספר ככה 3 בדגל התורה, כאילו הם ניהלו את המפלגה. לפני 5 שנים סביב פטירתו של הרב אלישיב, 5.5 שנים, הם הודחו על ידי הרב שטיינמן מכל עמדות הכוח, בבת אחת עפו החוצה מתוך המחנה, ומה שנקרא סוינים, החלוקה היא מחבלים וסוינים, זה הכינויים. הסוינים הדיחו את המחבלים, אנחנו המחבלים, הדיחו אותם והשתלטו על דגל התורה, המפלגה, בדת שארית ישראל, יתד נאמן, כל המוסדות החזקים של המפלגה, הסמינרים, הישיבות, בבת אחת. הקבוצה הזאת לא השלימה עם ההדחה, וממש באותו לילה הוקם עיתון חדש שנקרא הפלס, ויצאו למאבק... איזה שנה? מדובר לפני 5 שנים. 2012. ממש עכשיו חגגו לזה 5 שנים, לפני איזה חודשיים. הוקם עיתון חדש, והקבוצת האופוזיציה קידשה את המאבק נגד חוק הגיוס. באותה תקופה, בדיוק יאיר, בית המשפט העליון ביטל את חוק טל, ויאיר לפיד לקח את חוק הגיוס כקמפיין בחירות, רץ על זה, החברה החרדית הרגישה מאוד מאוימת, הם לקחו את חוק הגיוס, שאיתו הם רבים על הגיוס חרדים לצהל, הם רבים משנת 2000, חקיקת חוק טל, הקמת הנחל החרדי, זה נושא שהבעיר אותם מאז, הם מתלכדים סביב המאבק בחוק הגיוס, ומתוך המיינסטרים החרדי, מתוך המפלגות החרדיות, מתוך לב ליבו, הם מנהלים מאבק, פעם ראשונה שחרדים יוצאים להפגין. חרדים לא הפגינו מעולם. היה עצרות תפילה ענקית, פעם ב5 שנים, עצרות תפילה ענקיות, וזהו. רק הקבוצות הקיצוניות של העדה החרדית היו מפגינים, ומפגינים באופן יומיומי. לראשונה באה קבוצת מיינסטרים חרדית, הפלג הירושלמי או המחבלים או האצניקים, כל מיני כינויים שיש להם בתוך החברה החרדית, ויוצאת להפגין ואומרת בפה מלא הרב,
הרב אוירבך שעומד בראש הזרם הזה, אומר לא להצביע בבחירות למפלגות החרדיות, הם לא שלוחים שלנו, משפט חריף מאוד למי שהיה חלק מההנהגה החרדית הרבה שנים, ואז יוצר את הפיצול הזה. עכשיו, מה שקורה, ופה אני אסיים ואתן לנועה לדבר, מה שקורה, הפיצול הזה שיש בתוך הזרמים החרדים הגדולים והמפלגות החרדיות. שמע, הוא לא יקבל מקום בכנסת, אם הוא יקבל, ואם זה, ואם זה, אתה יודע, השאלות האלה הן שאלות לאחורה, אם מה היה קורה, אם הוא כן היה מקבל בעבר, ואם לא היה מהפכה כזו וכזו, יכול להיות מאוד שאתה צודק, בסופו של דבר זה לא קרה, והמהפכה, והבלגן, המאבק יצא לדרך, והיום אנחנו נמצאים אחרי שהוא יצא לדרך, האם אפשר להחזיר את הגלגל אחורה? זו שאלה מעניינת, לדעתי לא. אבל אני אומר שהתהליך הזה הוא חלק משורה של תהליכים, ואני אתאר לכם אותם בקצרה. משבר בשס, המפלגה הכי גדולה, משבר קשה מאוד. משבר בזרם הליטאי, משבר שקורע אותו לגמרי. צעירים חרדים שיוצאים לאקדמיה, עשרות אלפים, צעירים חרדים שיוצאים לשוק התעסוקה הלא חרדי, מאבדים בעצם כל שליטת העסקנים, נאבדת, עבדה. פססתי את המילה. ערים חרדים שיוצאים לגור מחוץ לערים החרדיות. אוקיי, כבר לא גרים בתוך הריכוזים החרדים. אתם יכולים לראות חרדים ברעננה, בחולון, בבת ים, קהילות חדשות של חרדים אשכנזים שעוזבים את הריכוזים החרדים. כל הדברים האלה מסמנים את המשבר של החברה החרדית. ויש קבוצה מאוד גדולה של צעירים חרדים שבאים ואומרים, כן, הזהות החרדית חשובה לנו, אבל חשוב לנו גם דברים אחרים. כמו להילחם בפגיעות מיניות, כמו מעמד האישה, כמו להילחם באפליה, כמו נושאים מדיניים, כמו נושאים חברתיים, כן חשוב לנו ואנחנו מקדמים את זה, ופה מתחילות לצוץ יוזמות צעירות ורעננות. זה מהצד האחד. מהצד השני נוצרת הקצנה של קבוצות אופוזיציונריות שמבינות שעכשיו הכל, או בוא נגיד שקוראים להם אנרכיסטים, שתמיד היו נגד הממסד, שמבינות שעכשיו העת לפני פירוק, והן מקדשות כל מיני מאבקים ויוצאות לדרך, ואז הן יכולות לשתף פעולה עם קבוצות אחרות בחברה הישראלית, מה שחרדים אף פעם לא עשו. אז אין שיתופי פעולה עם השמאל, שמגיעים גם השמאל הרדיקלי משתף פעולה עם המאבק הגיוס, ועל זה נועה תדבר. ואין שיתוף פעולה עם השמאל הלא רדיקלי, כמו שאנחנו רואים נגיד בתא החרדי במפלגת העבודה. מאות צעירים חרדים עם השקפת עולם שמאלית, וזה מתפקדים למפלגת העבודה. חרדים וחרדיות שגרים בתוך הריכוזים החרדים. המון ארגוני שמאל חרדי שקמים וצצים מתוך השטח, מאבק גרושות חרדיות, מאבק חד-הוריות, כל מיני דברים שחרדים לא ידעו עליהם, קורים, ובהחלט החברה החרדית נמצאת עכשיו בעת מבחן, שהשאלה תהיה איך תיראה פניה של החרדיות אחרי התקופה הזאת של המשבר ושל האנטיתזה שגאים וגאים בתוכה. תודה רבה לכם. אוקיי, אני נשאר עליי. ביקשתי מאלי שישאר, כי אני רוצה להגיד ממש רק כמה משפטים, ולתת לשאלות, או בוא נגיד תגובות על הנושא שאני מעלה, שאני חושבת שהוא כאילו מתחבר וממשיך את זה, ולכן כדאי שאלי יהיה כאן. תשתה את המים שלך, זה כדאי. אז לפני שלוש שנים בערך, בתוך שיחות בין כל מיני חברים, חברים פוליטיים, התחלנו באמת לראות ולחשוב על החרדים בתור עוד אוכלוסייה גדולה מאוד בישראל, שחלק גדול ממנה נמצאת בעמדות מדיניות לפחות לא רחוקות מאיתנו. כלומר, אנחנו רוצים להסתכל על החברה הישראלית ולהסתכל מאיפה אנחנו יכולים, איזה בריתות אנחנו יכולים עוד לעשות, איזה גורמים עוד יש שניתן לקשור איתם איזושהי שותפות. ואנחנו רואים שיש הרבה מאוד חרדים שרואים עצמם כשמאלנים, מתונים מדינית, לא גזענים, יכולים לשתף פעולה איתנו, תיאורטית, אבל קשה מאוד. שוב, כי החברה סגורה וכל ההיסטוריה. כשמתחיל המאבק של הפלג הירושלמי ומתחיל המאבק נגד הגיוס, אז בעצם, פה אתם מכירים אותי, חוץ מחדש, אני גם פעילה במסרבות, ובעצם בתנועת הסירוב הישראלית, ואמרנו, אוקיי, יש לנו חיבור. הם נאבקים נגד כפיית הגיוס, אנחנו נאבקים בין השאר נגד כפיית הגיוס, על אנשים שלא מאמינים בו. יש לנו מקום לחיבור. התחלנו מלהגיע מדי פעם כמה אנשים בודדים להפגנות של חרדים נגד גיוס. מתוך הבריתות האלה הגיע סרבן, אגב, ככה בכלל נוצר לי הקשר עם העדה החרדית, היה מסרבן שהיה מבית חרדי.
אח שלו היה סרבן גיוס תלמיד ישיבה, והוא הגיע לתל אביב להפגנות בבילעין ובשטחים, ורצה להיות סרבן שמאל. שחררו אותו, נתנו לו בתור 21 לפני שהוא בכלל נשם. אבל לא משנה. הוא בא וחיבר ואמר, אוקיי, אולי תכירי. יש, אני מכיר מישהו. הוא בכיר בתנועת נוער של העדה החרדית במאה שערים, והוא תומך בנו גם. קיצור, הייתה הפגישה הראשונה, פגישה השנייה הייתה עם תאיר קמינר, הסרבנית, שהוא והתנועת נוער שלו נתנו לה במתנה לכלא ספר תפילין עם שמה מוטבע עליו, בוורוד. הם רצו להוציא פשקביל למאה שערים, שתומך בסרבניות הנשים שיושבות בכלא הצבאי בהתנגדותן לשרת בצהל. וזאת אומרת, היה תופעות מאוד מעניין, היה באמת מורה מעניין, הם גם הגיעו להפגנות של סרבנים. אוקיי. חיפשנו איך להמשיך את החיבור ולהמשיך את הברית הזאת מעבר לאנשים ספציפיים ואנשים פרטיים שבאים לתמוך. ובעצם, שוב, אני אספר בכובע אחר שלי, בוועד נגד עינויים, אנחנו מייצגים אנשים שנפגעי אלימות משטרתית. ארגוני ההצלה של העדה החרדית הם הארגונים שהם כמו פרופיל חדש אצלנו. הם אלה שתומכים בנערים שרוצים להשתחרר מהצבא, ובעצם ארגוני ההצלה הם אלה שנותנים להם את הסיוע ואת הייעוץ איך להשתחרר מהצבא. טוב, הם פונים, מדברים איתי, פונים אליי, יש לנו הרבה נפגעים מאלימות משטרתית בהפגנות שלנו. אנחנו עד היום מעולם לא חשבנו להתלונן, לעשות בלגן, לפנות את התקשורת הישראלית, אבל היום, אחרי ש... וזה ממשיך את מה שאלי באמת אומר, אחרי שהיה משבר וקלו כל הקיצין וכל הברית עם המדינה כשלה, אנחנו היום מוכנים גם לעשות ברית עם החילונים בשביל לצאת לתקשורת החילונית ולהשפיע על המיינסטרים. שוב, מדובר על עדה חרדית בשלב זה. ואכן התחילו להגיע אליי בחורים חרדים שנפגעו בהפגנות, בעצם לקבל סיוע, להגיש תלונות במח"ש. הפגשתי את אותם, פעילים, לא, את הפעילים, לא את המפגינים עצמם, עם ארגוני זכויות אדם אחרים, זכויות האזרח שפרסמה כמה מכתבים רשמיים בעניינם, ועכשיו הם בקשר עם כל מיני ארגוני זכויות אדם, לראשונה. באיזשהו שלב הם אמרו לי, אנחנו רוצים לחזק את הנראות שלנו בתקשורת החילונית. עד היום, תקשורת החילונית שמעה על החרדים רק את הדברים הנוראיים שאומרים על החרדים בחברה החילונית. ולשמחתנו, בעצם דוברים, צוות של דוברים מחדש וממרץ, הסכימו לקחת את הייצוג בתקשורת של המאבק של העדה החרדית בתקשורת החילונית. ולנסות לקדם אותה, מדובר במשהו חדש מאוד, אנחנו מדברים על החודש, חודשיים האחרונים. בעקבות התקים הללו, מתחילים להגיע לעדה החרדית ואומרים לי, יש לנו נערים שיושבים בבידוד, בכלא הצבאי. כי קולעים אותם כי הם לא מתגייסים, אבל הם לא מוכנים ללבוש מדים. אז הם לא מוכנים ללבוש מדים, הם באגף הבידוד. ומאגף הבידוד, באגף הבידוד הם עוברים התעללות קשה מאוד. אני, בגלל שאני מלווה סרבנים חילונים, אני יודעת, זה לא דומה. ההתעללות שעוברים הסרבנים החרדים בכלא הצבאי היא קשה מאוד, ברמה של עינויים, באמת. ואני מגישה את התלונות, מתחילה להגיש תלונות נגד המפקדים של הכלא הצבאי, תלונות לוקח הרבה זמן עד שהן מתבררות, מדובר בעניין של רק החודשים האחרונים. התלונה הראשונה שהגיעה להכרעה, ראש אגף הבידוד הורשע והוא עבר מתפקידו. לא קיבל עונש אמיתי. זאת אומרת, שבוע על תנאי, לא, שבוע על תנאי זה כל מה שהוא קיבל, אבל הוא עבר מתפקידו. בינתיים שומעים את החדשות האלה, כי זה מתפרסם בתקשורת החרדית, גם הפלג הירושלמי. ופונים אליי מהפלג הירושלמי. אלי הזכיר קודם את עיתון הפלס, העיתון המאבק שהם פתחו. עיתון הפלס בפסח האחרון, המשטרה פשטה עליו ועצרה 23 עובדי עיתון. דבר שגם כן הוא מזעזע ופסיכי. מתי פעם שמענו על עיתון, 23 עובדים מהעיתון פשוט נעצרים על ידי המשטרה, העיתון נסגר, נפתח מחדש אחרי שבועיים, רק לגבי... בקושי שמעו בתקשורת. זאת אומרת, באמת, מי שממש, מי שעם אוזן מאוד, מאוד רגישה שמע, אבל 23 עיתונאים מהעיתון של הפלג הירושלמי פשוט נעצרו. שוחררו אחר כך, אבל התהליכים ממשיכים. הם מדברים איתי, והבן של אחד האורחים של העיתון הוא זה שיוצר איתי קשר, ואומרים, שמענו על התיקים של העדה החרדית, גם לנו יש תיקים. גם לנו יש הפגנות, גם החברים שלנו מקבלים מכות משוטרים, וגם החברים שלנו יושבים בכלא.
הצבאי פחות, האמת. הרבה הרבה פחות, כי נזרים על הפלג הירושלמי. נגיד עכשיו, אלי הסביר לי שהם ליטאים, ושהעדה החרדית זה הפסיכים הקיצוניים האלה, שתמיד יסתכלו עליהם כאל מוקצים. אז היום אני, עכשיו אני מבינה למה לאלה יש אסירים בכלא הצבאי, ולאלה אין. עד עכשיו לא הבנתי. באים אליי העדה החרדית, אומרים, גם אנחנו רוצים, באים אליי הפלג הירושלמי, גם אנחנו רוצים את הקשר עם ארגוני זכויות האדם, ופגישה ראשונה עם ארגוני זכויות אדם אחרים, הייתה לפני שבועיים. העדה החרדית מתקדמים הלאה. בשבוע האחרון פנו אליי ואמרו, אנחנו רוצים ללכת לאום. אנחנו רוצים שיכירו בנו כמיעוט נרדף בישראל, שמנסים לשבור אותו ולהרוס אותו דרך הגיוס ודרך ההתעללות בכלא הצבאי. הגיוס שמנוגד לגמרי, ושוב, כמו שהסבירו לנו, הם אנטי-ציונים והם אנטי-מיליטריסטים גם, אני חושב שליהודים אסור לקחת כוח ליד בשום דרך. טוב, היה להם פגישה עם נציב זכויות אדם של האום ביום שלישי, לפני אתמול, וממשיכים הלאה לדיון במועצת זכויות אדם של האום, כנראה בספטמבר. הם רוצים שמי ייצג אותם? ארגוני זכויות האדם, פעילי השמאל. כלומר, הברית הזאת, גם מבחינתם, ממשיכה הלאה, והם רוצים, הם רואים בה ברית שניתן לקדם אותה. לאן, כמה, איך, איפה, מה הנקודות החדשות, הנכונות, אני לא יודעת, אבל אני חושבת שהיה חשוב לי גם להציג את זה, וגם להעלות השאלות. זאת אומרת, אנחנו כפעילי שמאל, הקהילות הללו הן קהילות לא רחוקות מאיתנו במובנים מסוימים, ורחוקות מאוד בהרבה מובנים אחרים. והשאלה היא, מה אנחנו רוצים, מה אנחנו יכולים ומה אנחנו מוכנים לעשות כדי ליצור בריתות כאלה. הארגונים שאני עובדת איתם של העדה החרדית, שלא מייצגים רק אנשים של העדה החרדית, כי הם בכוונה, כפי שאלי אמר, רוצים מאוד לדבר גם על החרדים האתיופיים והחרדים המזרחים, ולכן גם אותם הם כוללים בפנים, הם מביאים לי נתונים של בין 12 ל-15 אסירים חדשים כל חודש. אני אתן לאלי לעלות על השאלות העמוקות ואגיד רק במשפט אחד, שיחות העומק שהיו לי עם חברי העדה החרדית ומובילי העדה החרדית בחודשים האחרונים, הם אומרים על עצמם, אנחנו רואים את עצמנו כשמאל, ברור לנו שהממשלת ישראל היא ממשלה שמדכאת את הרבה ציבורים והרבה מיעוטים ולא רק אותנו, וההתנגדות שלהם למדינת ישראל היא לא כי אסור שיהיה פה מדינה, אסור שתהיה פה מדינה יהודית. אסור פה שתהיה מדינה יהודית, כי המדינה צריכה להיות לכולם, ויהודים צריכים לחיות בקהילה שלהם, ולא לקבל את הכוח ואת הכוח, את הכוח החמוש לידיים שלהם. שזה עמדה אחרת קצת, אבל אלי ימשיך. קודם כל, השאלה של הרפורמות, תשמע, בעיקר בעיית העוני כן הביאה את ההנהגה החרדית לנקוט בכל מיני רפורמות, וכשוב, כשמטפלים בזה קבוצתי, מטפלים בזה מהר וחותך, אוקיי? מורידים סכין, מורידים גרזן, דברים הם אולי לפעמים טיפה יותר אלימים חברתית, אבל הם גם הרבה יותר יעילים, וכן, לאט לאט מתחילים להתמודד עם זה. שוב, לפעמים הרכבת כבר יצאה מהתחנה, בעיקר בשביל אותם חרדים צעירים, שזה קבוצה שאנחנו מדברים עליה ממספרים פסיכיים, 100,000 צעירים. אז בטח שהרכבת יצאה מהתחנה, וכבר מה שהממסד לא יעשה, הוא כבר ממסד ישן ושאמור להתחלף, וזה חלק מהמשבר שעובר, וזה משבר מרתק. אני מאוד רוצה לראות את החברה החרדית ממשיכה הלאה, ואני מאוד רוצה באופן אישי, סליחה על הנימה אישית, מאוד רוצה לראות את הבעיות המשמעותיות שיש בחברה החרדית, ובעיניי זה בראש ובראשונה הומופוביה, שמקיפה כמעט את כל החרדים, אחרי זה שוביניזם שמקיף חצי מהחרדים, כל הגברים החרדים, והגזענות שהיא קיימת, שזה בעיות מובחנות. לחוץ מזה, ופה זה מתחבר לשאלה הבאה, יש בעיות שיש בכל החברה. אבל הבעיות האלה נפתרות, ועדיין החרדים קיימים כקבוצה עם תפיסת עולם וכל מיני רעיונות משל עצמה, וגם עם זיהוי תרבותי משל עצמו. זה בהקשר של הרפורמות. ריקי, בהקשר למה ששאלת, וגם מה שאתה שואלים על השיתוף פעולה. אני לא יודע למה, כאילו, נראה לי לא הבנת מה אמרתי, אבל אני אגיד איך שאני רואה את זה, אוקיי? מנהלים מאבק, אנחנו מנהלים מאבק, ובוודאי שיש המון מאבקים כמו לגבי שוויון לנשים, שאותם גברים שאנחנו משתפים איתם פעולה לגבי מאבק מסוים, הם יהיו האויב במאבק אחר שלנו. אבל היכולת לייצר קואליציות היא יכולת לייצר כוח פוליטי, ויכולת לייצר השפעה, וכן, אם לחרדים יש את הכוח גם להעביר חוקים,
בכנסת, מה שאולי לנו אין היום, ותקנות בכנסת, בדיוק הבוקר אושרו תקנות הגיוס, שהחרדים הצליחו לאשר כל מיני תקנות. אז להם יש את הכוח הזה, יש להם כוח שהם יודעים להפגין, שהם יודעים להפגין יום-יום במשך שנים, כל יום, לא משנה על מה זה, על חפירות שמצאו עצמות בבית קברות עתיק ביפו, הם יבואו להפגין בגשם ולחטוף מכות, אבל בסופו של דבר אנחנו מסכימים על המטרה של המאבק הספציפי, ומשתפים פעולה עם המאבק הזה. אז נכון שהקבוצה הזאת במאבקים אחרים היא לא חלק מהם, תתפלא אבל שברוב ברוב המאבקים שאתה מנהל ואתה רוצה לראות אותם מצליחים, הם לא האויב שלך. מעט מאוד מאבקים הם האויב שלך. אם אתה יכול לשתף פעולה עם מרץ, שלצורך העניין הייתה חלק לכל מיני צעדים גזעניים, או הייתה חלק מהפרטות מאוד מאוד גדולות, אבל אתה יודע שבשורה של מאבקים אפשר לשתף איתם פעולה, עם מפלגת העבודה, או לא יודע, עם אורלי לוי אבוקסיס, אפשר פתאום, דוב חנין יכול לשתף איתה פעולה על איזה חוק. כן, יוצרים שיתופי פעולה, זה הדרך ליצור כוח, בלי לוותר על הבידול שלך ועל העמדות שלך, ולהפך להביא את העמדות שלך, ולהגדיל את הקהלים שלך, ולקיים איתם שיח, והכי כיף זה לפטפט עם חרדים, זה שתדעו לכם. באמת, אין, בדבר הזה החרדים ניצחו. רגע, אני רוצה גם להוסיף לזה עוד משפט אחד על עניין של האויב של, זאת אומרת, כי אני חושבת שבמה שריקי אמרה, הייתה את השכבה של האם כל השותפות היא אך ורק בגלל האויב המשותף. היה לך עוד שכבה שאמרת, האם זה לא יזיק לשמאל, ויש הרבה שחושבים ככה. יש הרבה שמאלנים, בעיקר אני חושבת, נגיד, הייתי חושבת שיותר ציונים, אבל לא בטוח רק, שחושבים שזיהוי עם החרדים הרדיקליים יזיק לנו, כי הם הזויים, וגם אנחנו נתפס הזויים. אז אני לא בטוחה שהזיהוי של החרדים כהזויים, ורוב הציבור החילוני בכלל לא יודע להבדיל, הרי כל החרדים נראה להם אותו דבר, אז מי יודע להבדיל בשביל רוב החילונים? אז אני לא בטוחה שזה המצב, אבל כן חשוב להגיד, שאני חושבת, וזו תפיסה אישית שלי, אני לא מדברת פה בשם חדש, שמי שרוצה לקיים מאבק יהודי ערבי, ויש לנו רוב ערבי גדול, ואין הרבה יהודים בצד שלנו, אוקיי? אנשים שהם לא ציונים, שלא רואים במדינה היהודית ערך, שרואים, רוצים מדינה דמוקרטית כאן, שהיא לאו דווקא מדינה יהודית, או אפילו לא מדינה יהודית, אנחנו במחנה שיש בו הרבה ערבים ומעט מאוד יהודים, אצלנו החילונים. תוסיפי את החרדים, ויש לך יהודים, לא סתם, זאת אומרת, יהודים שמתנגדים למדינה, לאופי הגזעני של מדינת ישראל. זו ברית שהיא משמעותית. אם אני רוצה לדבר נגד כפייה דתית, ופתאום יש לי חרדים שעומדים לידי, ואומרים לי, כן, גם אנחנו לא חושבים שצריך לכפות על כל החילונים ככה וככה וככה, כי אנחנו לא חושבים שצריך, זה לא העניין, המדינה לא צריכה להתערב בדברים האלה. אוקיי? פתאום את כבר לא אנטישמית, פתאום את עמדה יהודית לגיטימית, שיהודים וערבים יכולים להביע ביחד. במובן הזה, הברית הזאת יש לה עוד כוח בשבילנו, שהיא כוח גדול וחשוב. טוב, אנחנו נמשיך בנושא הזה נראה לי, מתישהו, כי הוא מעניין. לא עובר. אתם שנייה, אתם מוכרים כפיים האלה. ותודה רבה לאלי ביטן, חברנו היקר. להתראות.